רואים את החלק ב' על המסך, כן. כן. אוקיי. רולי, אתה יכול לשלוח לי גם אפשרות להקליט? כן, שנייה. האמת שאני יכול להקליט, זה יצא האיכות הכי טובה, לדעתי. אני לפני השידור. נכון. בסדר, זה לא... אני גם רוצה ל... רויה... רולי, זה יפה, אני אשמח גם להקליט. כן, אני מוסיף אותך גם. אוקיי, אבל שכל מי שלא מדבר באותו רגע שיעשה מיוט, כדי שנשמע רק את הסאונד מהמיקרופון של... שלוש, ארבע ו... אוקיי, נתחיל? כן. טוב, שלום לכולם. אנחנו מתחילים את החלק השני של ההרצאה. עברו שלושה שבועות מאז הפעם הקודמת, אז נתחיל בזה שנזכר מה דיברנו בפעם הקודמת, כי זה קשור באופן ישיר למה שנדבר היום. ההרצאה היום תהיה קצת יותר ארוכה מפעם הקודמת, כי הנושא הוא יחסית חדש, פעם יותר חדש, הטיעון שאני רוצה לטעון יותר חדש, יותר מחדש מהטיעון בפעם הקודמת, ו... ייקח לי קצת זמן, אולי שעה, אולי קצת יותר, אני מקווה שפחות, אבל זה יהיה קצת די קשה, פחות. מה אמרנו בפעם הקודמת? התחילנו להציג איזשהו סוג של פתרון חדש לקונפליקט בין דת ומדע, והטענה הייתה שהקונפליקט הזה הוא בעצם מבוסס על היחס לרציונליזם. מה זה רציונליזם? איך אנחנו מעריכים את הכוח של ההיגיון האנושי להגיע אל האמת. אז אמרנו שלמדע יש נטייה חזקה לרציונליזם, המדע הוא רציונליסטי, המדע מעריך את ההיגיון האנושי. לעומת זה, הדת לעומת המדע היא מפחיתה בחשיבות של הרציונליזם. ההיגיון האנושי פחות חשוב לה, היא פחות סומכת על הכוח של ההיגיון האנושי להגיע לחקר האמת. ולכן הקונפליקט בין הדת למדע זה קונפליקט על ה... יחס הראוי לרציונליזם, שהמדע יש לו נטייה חזקה לכיוון הרציונליסטי, והדת, זה לא שהיא לא הגיונית, אבל היחס שלה פחות חזק, ומחופכות ככל שהדבר נוגע לאמיתות דתיות. עוד דבר שבעצם מהחלק הקודם, מהפעם הקודמת, אז מה בעצם ההצעה? ההצעה זה לנסות לפתור את הקונפליקט שבין הדת והמדע, על ידי זה שנציג תרומה הדדית שיש בין הדת למדע בזכות הקונפליקט. איך יכולה להיות תרומה הדדית בין דת ומדע? איך יכולה להיות תרומה הדתית בין הרציונליזם למשהו שהוא פחות רציונליזם, מאמין פחות ברציונליזם? הרעיון הוא שהמדע יכול לתרום לדת מידה של רציונליזם, והדת יכולה לתרום למדע מידה של אירציונליזם. זה לא שהמדע יהפוך להיות לא רציונליסטי לחלוטין, לא מאמין בכלל ב... בכוח של הגיון האנושי, או שהדת תהפוך למאמינה לגמרי בכוח של הגיון האנושי. אבל מידה מסוימת יכולה לקבל מהמדע, שקשה לה לקבל את זה מתוך עצמה, והמדע יכול לקבל מהדת מידה מסוימת של אירציונליזם שעשויה לתרום לו. כשהפגישה הקודמת בעצם ניסתה להראות את זה ביחס למורה נבוכים, לעמדה של הרמב״ם מול העמדה של אריסטו. אז הראינו הפילוסופיה של אריסטו תרמה לדת מידה של רציונליזם, ובזכות המידה הזאת היה ניתן לקבוע, הרמב״ם היה יכול לקבוע שאין לקדוש ברוך הוא גוף, בלי שאנחנו מעריכים את הכוח של ההיגיון, לא היינו יכולים לקבוע דבר כזה שאין לקדוש ברוך הוא גוף, רולי, אם אתה יכול לעשות מיוט לרמקולים האחרים, אז זה יקל על ה... אני פשוט לא יודע איך עושים את זה. אני שומע רעשים ברקע. אני לא יודע איך עושים את זה. רולי, אתה שומע? טוב, יופי, עכשיו זה רעש נעלם. ראינו גם את הביקורת של הרמב״ם על אריסטו, וכשהסברנו את הביקורת בכך שהרמב״ם טוען שאריסטו יותר מדי מאמין בכוח של ההיגיון האנושי, והרמב״ם אומר ש... בפחות בכל מה שקשור לחקירת השמיים, אנחנו לא יכולים להאמין כל כך בכוח של ההיגיון האנושי, אנחנו צריכים להבין שאנחנו לא יכולים לדעת
כל כך הרבה. זה ככה חזרה על קצה המזלג על הפעם הקודמת, רק כדי להזכיר. מה אמרנו, זה קשור, אנחנו נראה בהמשך זה קשור באופן ישיר למה שנלמד היום. בעצם הפעם הקודמת התמקדה בדת, התמקדה בשאלה מה המדע עשוי לתרום לדת, וגם מה היחס של הדת למדע שהיא פחות רציונליסטית מהמדע. היום אנחנו נתמקד בתרומה של האי-רציונליזם למדע. זאת אומרת, ראינו מה הרציונליזם עשוי לתרום לדת, ועכשיו נראה מה אי-רציונליזם עשוי לתרום למדע. עכשיו זה שונה ממה שמקובל לחשוב, כי מקובל לחשוב שהמדע הוא רציונליסטי, הוא מאמין בכוח של ההיגיון האנושי. מה שבעצם העיקר הטיעון בפגישה הזאת, זה יש שהמדע הוא לא רציונליסטי, שהמדע לא מאמין, שיש יסודות של אי-רציונליזם בתוך המדע המודרני, שהוא פחות מאמין ביכולת של ההיגיון האנושי להגיע לחקר האמת. ואם באמת הטענה הזאת נכונה, אנחנו נטען, אז ממלא המסקנה שהאי-רציונליזם תורם למדע המודרני. אם אי-רציונליזם, אם מידה מסוימת של אי-רציונליזם, של הפחתת האמונה בכוח של ההיגיון האנושי להגיע לאמת, עשויה לתרום למדע, אז ממלא הדת שיש לה נטייה טבעית לאי-רציונליזם, עשויה לתרום למדע. במילים אחרות, אני לא הולך להציג שהדת יצרה את המדע המודרני בכך שהיא הייתה אי-רציונליסטית. אני הולך לטעון שהמדע המודרני מבוסס על יסודות שהם פחות מאמינים בכוח של ההיגיון האנושי, ולכן אפשר לפתור את הקונפליקט בין הדת למדע, בין הרציונליזם לאי-רציונליזם, בכך שנבין שהדת עשויה לתרום למדע. ואני אנסה גם להציג דוגמה שאולי הדת תרמה בה למדע, כאיזשהו סוג של השראה, כאיזשהו סוג של דוגמה היסטורית שאולי אפשר ללמוד ממנה איך לפתור קונפליקטים היום. אז מה היה התוכן העניינים של הפגישה הנוכחית? דבר ראשון, נשווה בין הטענות של אריסטו לבין מה שהמדע המודרני אומר. ננסה להבין מה ההבדל העקרוני, מה ההבדל המהותי בין המדע של אריסטו לבין המדע המודרני. כשהטענה תהיה אחד ההבדלים המהותיים, בעצם שהמדע המודרני הוא פחות רציונליסטי מאריסטו, יש בו יסודות של אי-רציונליזם. ומה היסודות האלו? שאנחנו נעסוק בהם בפגישה הזאת. דבר ראשון, הניסוי. אני אנסה להסביר שהניסוי זה בעצם משהו שלא מאמין בכוח של ההיגיון האנושי. ומפה נמצא מעמד המרכזי של הניסוי במדע המודרני, שלא היה קיים אצל אריסטו. כי אריסטו כן האמין בכוח של ההיגיון האנושי. ודוגמה שנייה שנביא זה ניוטון, נתמקד בכוח הכבידה, למרות שאפשר להגיד את זה גם על חוקי ניוטון האחרים. אני אנסה להסביר למה יש בהם עוד מידה של אי-רציונליזם מעבר לניסוי. זה יהיה בשביל להצביע על המדע, על היסודות הלא, הפחות, האי-רציונליסטים שנמצאים בתוך המדע המודרני. גם אני מקווה שיהיה זמן לעסוק בשאלה של ההשפעה ההיסטורית של הדת על המדע, הדוגמה הזאת שאמרתי שהיא מבחינה הזאת היא סוג של השראה, סוג של משהו שאפשר ללמוד ממנו איך לפתור קונפליקטים היום, וזה גם ינסה לקשר את הפגישה הקודמת לפגישה הנוכחית, וננסה לשאול, האם הייתה לדת בכלל ולרמב״ם השפעה על ניוטון, על החוקים שהוא גילה? ואם כן, מה שאני אנסה לטעון שהייתה איזושהי השפעה כנראה, אז אני אנסה להציג איזשהו דו-שיח שמבוסס על הקונפליקט בין דת ומדע, בין אריסטו, הרמב״ם וניוטון, בצורה שמקדמת גם את הדת וגם את המדע, ואז בעצם זה יהיה דוגמה לקונפליקט בתור סוג של פתרון, בתור סוג של משהו שמביא להפריה הדדית. עכשיו, בעצם הדבר הראשון שאנחנו עושים, זה השוואה בין אריסטו למדע המודרני. בואו נזכר מה השיטה של אריסטו, ובתור דוגמה, מה אריסטו חשב על הריק. זה דבר שבעצם דיברנו עליו הפעם הקודמת, והשאלה מבחינת אריסטו, כדי להבין אם יש ריק או אין ריק, דבר שהוא קובע אותו באמצעות כוח ההיגיון שלו, הוא שואל, הוויכוח בעצם, האם יש ריק או אין ריק, שאריסטו החזיק בעמדה, שאין ריק, מי שחלק על אריסטו אמר שיש ריק. למה? כי איך יכול להיות שדברים זה נעים אם הכל מלא בחומר, אם הכל מלא שום דבר לא יכול לנוע. אריסטו לעומת זה טען, שאם דבר נזרק בתוך ריק,
אז לא יכול להיות שהוא יזוז תמיד באותו כיוון. כי לפי התפיסה של אריסטו, כשדבר נע באוויר, משהו מזיז אותו, משהו דוחף אותו, ואם הכל ריק, שום דבר לא יכול לדחוף אותו. אם שום דבר לא ידחוף את הדבר הזה, אז הוא לא יזוז באותו כיוון שהוא זז בו קודם, אלא יזוז לכל מיני כיוונים שונים. ממילא חייב להיות שאין ריק. עכשיו, זה לא כל כך חשוב להבין מה התוכן של הטיעון, יותר חשוב להבין את האופי של הטיעון. אנחנו מסתכלים על המציאות ומנסים לנתח אותה באמצעות ההיגיון שלנו. וההיגיון שלנו יקבע אם יש ריק או אין ריק. באמצעות להבנה של המציאות. זה לא שסתם אריסטו ישב וחשב האם הגיוני שיש ריק או אין ריק. הוא אמר, בוא נסתכל על העולם, על הדברים שנעים, וננסה לחשוב בהיגיון מה המשמעות של זה ביחס לשאלה אם יש ריק או אין ריק. אותו דבר אריסטו חשב, בוא נסתכל למציאות ונחשוב אם יש אלוהים או אין אלוהים. ואם יש אלוהים, אם יש לו גוף או אין לו גוף. הכל הוא ניסה לקבוע באמצעות ההיגיון שלו, שהוא האמין בכוח שלו, להבין את המציאות ולקבוע מה קיים במציאות ומה לא קיים בה. אז זה אריסטו. אז עכשיו בוא נשאל, אז מה שונה במדע המודרני? במה שונה המדע המודרני, היחס של המדע המודרני לריק, היחס של המדע המודרני לעולם, לעומת היחס של אריסטו? ונתמקד בנושא של הניסוי. למה הניסוי הוא חשוב? כי זה אולי החידוש המרכזי של המדע המודרני, שעורכים ניסויים כדי לגלות את העולם. אנחנו יודעים שגלילאו, כשרצה להתווכח עם הטענה של אריסטו, שדברים כבדים נופלים מהר יותר, הוא הציג ניסוי. אם עשה את הניסוי או לא עשה את הניסוי, זה לא כך חשוב, אבל הוא בעצם דחה את השיטה של אריסטו באמצעות ניסוי. זאת אומרת, המדע המודרני דוחה את אריסטו דרך הניסויים. השאלה היא, מה החידוש בניסויים? אפשר לומר, וזו אמירה של דעתי לא נכונה, אבל אפשר לומר, שהחידוש הוא בזה שאנחנו פשוט, כל תיאוריה צריכה להתאים לעובדות, צריכה להתאים למציאות. ואריסטו, כשהוא לא עשה ניסוי, הוא בעצם לא התאים את התיאוריות שלו למציאות. עכשיו, זו תפיסה שהיא לא נכונה לגבי אריסטו. למה? אפשר לראות מה שהרמב״ם בעצם מצטט בשם אחד הפרשנים החשובים של אריסטו, שקוראים לו תמיסטיוס, שהוא היה פילוסוף יווני בין המאה הרביעית, שהיה אחד הפרשנים החשובים של אריסטו. אז ככה הוא מצטט. בסיכומו של דבר, אומר לך שהדבר הוא כמו שאמר תמיסטיוס. הוא אמר, אין המציאות הולכת בעקבות הדעות, אלא הדעות הנכונות הולכות בעקבות המציאות. זאת אומרת, אנחנו צריכים להתאים את הדעות שלנו למציאות. ומכיוון שאנחנו צריכים להתאים את הדעות שלנו למציאות, אז כל דבר צריך להיות תואם את המציאות, אז גם, לכאורה גם הוא צריך להיות תואם את הניסוי. אז מה החידוש הגדול בניסוי שהמדע המודרני אמר שאריסטו לא הכיר בו? להבין את החשיבות של זה, בואו ניקח את אחת הדוגמאות הידועות לניסוי שדחה את התפיסה של אריסטו. רולי, אם אתה יכול להפסיק את לעשות מיוט לכולם, כי פשוט זה מפריע, אני לא יודע איך עושים את זה. הדוגמה זה היה ברומטר של טוריצ'לי. כולם על מיוט חוץ ממך, אבל אתה עכשיו המנג'ר. מה זה? כולם על מיוט חוץ ממך, אבל אתה עכשיו המנג'ר. אני שומע רעשים ברקע, אבל זה לא רעשים שלי. אבל איפה אני, איך אני מחו... איך... מנג'ר פרטיסיפנט, איפה אני מוריד את הסמיות? אולי אני אסך. אני רואה, יש פה מישהו שאני לא רואה למיות. אוקיי, בסדר. עכשיו זה בסדר. אוקיי, אז בואו נראה מי היה טוריצ'לי. טוריצ'לי היה העוזר של גלילאו בסוף ימיו, והוא עשה ניסוי שאפשר לקרוא לו הברומטר של טוריצ'לי, שהניסוי הזה נחשב אחד הניסויים המחרים לדחיית השיטה של אריסטו. למשל, אחד המדענים הגדולים והמאוד דתיים, קראו לו בלז פסקל, עבר מהשיטה של אריסטו לשיטה של גלילאו, לשיטה של המדע המודרני, בעקבות הניסוי הזה וניסוי המשך שהוא עשה. עכשיו, מה היה כל כך חשוב בניסוי הזה? קודם כל, מה אנחנו רואים פה בציור? מה שטוריצ'לי עשה, הוא לקח צינור זכוכית, מילא אותו בכספית, ואז הפך אותו. לא מילא אותו עד הסוף, בחלקו,
ואז הפך אותו לתוך איזה קערה, ואז למעלה נוצר רווח, ובתוך הקערה מה שאנחנו רואים זה החלק האפור בעצם זה הכספית, זאת אומרת הכספית נשפחה לתוך הקערה ונוצר איזשהו רווח בחלק הגבוה של הצינור, והוא טען שבכך הוא יצא ריק, והוכיח בעצם שהשיטה של אריסטו לא נכונה. עכשיו הוא לא הוכיח את זה סתם בזה שהוא הפך כספית, היה פה הסבר יותר מסובך. אז התחיל בשאלה, למה המים עולים כששואבים מים, למה זה עולה רק עד גובה של 11 מטרים ולא יותר? ההסבר של אריסטו ושל תלמידי אריסטו בעצם היה שהטבע שונא את הריק. ומכיוון שהטבע שונא את הריק, אז המים נמשכים, הוא מושך את המים למעלה. והכוח של זה מוגבל עד לגובה של 11 מטרים. מעבר לזה אין לטבע כוח למשוך את המים למעלה. ההסבר של טוריצ'לי היה שונה, והוא היה ברוח הסברים שונים, שבמקום להבין את ההיגיון הפנימי של הדברים ולומר שאין ריק והטבע מנסה לפעול לצמצם את הריק, כאילו יש לו טבע איזשהו היגיון, זה מניסה להסביר את העולם באופן שהוא יותר מכניסטי, שעוד מעט נסביר מה זה יותר מכניסטי גם, אבל הוא נתן את ההסבר שהיום זה ההסבר המקובל במדע, שבעצם מה שדוחף את המים למעלה זה האוויר, ויש, למרות שזה נראה אוויר שאין לו משקל, אבל כשיש כמות עצומה של אוויר מהאטמוספירה ועד לפני המים, זה כמות עצומה, והמשקל של האוויר פשוט דוחף את המים למעלה. הוא אמר, איך אני אוכיח את זה? אני אקח מים, משהו שהמשקל הסגולי שלו הוא יותר גדול ממים, דיינו כספית, שהמשקל הסגולי שלה הוא פי 14 מהמים, ואני אראה לכם שזה עולה פי 14 פחות, זאת אומרת, במקום 11 מטרים, 76 סנטימטרים. וזה אתם רואים פה בציור, שזה כספית עלתה עד גובה של 76 סנטימטרים. ואז הוא אמר, הנה, הוכחתי לכם, שבעצם ההסבר של אריסטו בכלל נכון, אלא ההסבר המכני הוא נכון, ובעצם מה וזה לא שהטבע שונא ריק, באמת נוצר ריק. ופסקל היה בספק אם ההסבר הזה מספק, אז מה הוא עשה? הוא ביקש מהגיס שלו שיתפס לראש הר, עם הברומטר הזה, ויכתוב בכל גובה, כמה גובה של הכספית, כל גובה של הר, כמה גובה של הכספית ירד. ואז כמה גובה של הכספית, והוא גילה שככל שעולים יותר גבוה, הגובה של הכספית יורד, כי יש פחות אוויר. ואז הוא השתכנע שבאמת התפיסה של אריסטו לא נכונה, וצריך לעבור לתפיסה המודרנית של גלילאו, שזה, אני חושב שכולנו משוכנעים בזה היום. הנקודה שאנחנו צריכים לחשוב, האם באמת, למה אריסטו, ואני חושב שאריסטו לא היה מקבל את הניסוי הזה. וזה אולי דוגמה למה אריסטו לא קיבל ניסויים. וזה גם דוגמה לאופי של המדע המודרני שהוא פחות רציונליסטי, פחות מאמין בכוח של היגיון מאשר אריסטו האמין. ואולי נשאל את עצמנו שאלה פשוטה, איזה הסבר הגיוני יותר? אריסטו אומר, ההיגיון דוחה את הקיום הריק. לכן כל תופעה שאנחנו נגלה, צריך להסביר אותה בתוך המסגרת ההגיונית הזאת, שהטבע שונא את הריק. ולכן הוא גם מסביר את התופעה של המים בתוך המסגרת הזאת. זה נראה לנו אולי מוזר, אבל זה התפיסה של אריסטום. אנחנו, מה שנראה לנו יותר הגיוני, מה שטוריצ'לי אומר, שהניסוי מוכיח שריק קיים בטבע, ואפשר להסביר את התופעות באמצעות הלחץ האטמוספרי, ולכן צריך לדחות את העמדה של אריסטו. אני חושב שכולנו נהיה משוכנעים שטוריצ'לי צודק, ואריסטו בעצם לא מבוסס. אבל בוא ננסה לעשות ביניהם איזשהו דו-שיח. מי הגיוני יותר, אריסטו או טוריצ'לי? אריסטו יגיד לטוריצ'לי, למרות שהוא היה איזה 2,000 שנה לפניו, יותר אפילו, אני אגיד לו, ההסבר שלי מבוסס על הניתוח ההגיוני הטוב ביותר של עובדות הטבע. זאת אומרת, אני אספתי את העובדות, ניתחתי אותן באמצעות ההגיון שלי, וזו המסקנה שהגעתי אליה. עכשיו אתה מציג לי עוד עובדה. היא בסך הכל עוד אחת ממכלול העובדות, ואני אנסה להבין אותה בתוך מסגרת ההגיון הזאת. טוריצ'לי יגיד לו, ההסבר שלך מבוסס על תיאוריות שלא בדקת אותן. תעשה ניסוי ותראה שההסבר שלך הוא לא נכון. אבל אריסטו יענה לו על זה, למה הסבר הגיוני שעשיתי ניתוח רציונלי באמצעות הגיון שלי של התופעות הידועות זה לא מספיק. ולמה ההסבר שלך, טוריצ'לי, הוא הסבר הגיוני? הרי ההסבר שלי מבוסס על היגיון. על מה מבוסס בעצם ההסבר שלך, טוריצ'לי? טוריצ'לי יענה לו, ההסבר שלי הגיוני, כי הוא עומד בכל הניסויים. וההסבר שלך, אריסטו, לא עומד בניסויים. אריסטו ישאל אותו, למה ההיגיון שלך נדרש לניסוי?
אתה אוסף את העובדות, ואתה קובע באמצעות ההיגיון. למה זה שדבר עומד בניסוי, זה אומר שהוא הגיוני בעצם. טוריצ'לי אומר, אצלי הניסוי קובע. אז אריסטו יגידו, אבל למה אתה יותר הגיוני? ופה, זאת השאלה החשובה של אריסטו, שאולי אנחנו מתעלמים ממנה כשאנחנו חושבים על המדע המודרני. למה אם הניסוי קובע, אז אנחנו יותר הגיוניים? אז השכל שלנו, אנחנו יותר רציונליסטים. אז השכל שלנו הוא מגיע לאמת. להפך, אם הניסוי קובע, אז השכל שלנו לא הצליח להגיע לאמת, ולכן אנחנו צריכים את הניסוי. אריסטו האמין בכוח של השכל, בכוח של ההיגיון, ולכן הוא לא קיבל את הרעיון הזה שניסוי יכול להכריע כנגד השכל. צריך לקחת את העובדות ולנתח אותן בכוח ההיגיון, וההיגיון יכול להגיע לחקר האמת, הוא יכול להגיע לשאלה אם יש ריק או אין ריק, ואותו דבר אם יש אלוהים או אין אלוהים, והניסוי לא יכול להכריע שאלות. הניסוי זה אולי עוד עובדה, שגם היא צריכה להיכלל בתוך המסגרת ההיגיונית. ואם ההיגיון אומר שאין ריק, אז אין ריק. טוריצ'לי בא ואומר, לא, הניסוי גובר על ההיגיון. עכשיו, אולי זה לא כל כך בולט אצל טוריצ'לי ובדור של טוריצ'לי, כי גם ההסבר של טוריצ'לי נטל הוא הסבר הגיוני, אפשר להגיד. אפשר להגיד שזה הסבר הגיוני שהאוויר דוחף את הכספית באיזה אופן מכני, ובסך הכל הניסוי הוכיח שהיגיון אחד גובר על היגיון שני, ולא שניסוי גובר על היגיון כמו שאני טוען. אבל ככל שהמדע התפתח, אז ההחלטה הזאת להשתמש בניסויים התבררה כגורמת לדחיית ההיגיון והדפת הניסוי על פני ההיגיון. ואני מביא לכם דוגמאות מהמאה ה-20. זה ספר שחיבר מישהו על מכניקת הקוונטים. אני יכול להפרש שנייה? הערת שוליים היסטורית פה. שמחברת איזושהי חוליה חסרה בין השלב של אריסטו לבין השלב של טוריצ'לי, ואז אחרי זה של המדע המודרני, ואז כשמגיעים כבר ל-20, וזה בדיוק מתאים למהלך שלך של התועלת למדע שיש בחוסר רציונליות של חשיבות מהסוג הדתי, כשההוגים הסכולסטיקנים במאה ה-12-13, רצו ליישב שיהיה להם עולם שלם שניתן להסבר במונחים של אריסטו, אבל אותו עולם צריך להיות מוסבר גם במונחים של תורת האלוהות שהם בנו עם הכלים שהם רכשו מהיהודים ומהמוסלמים. הם נתקלו בכל מיני בעיות, כל מיני נקודות התנגשות כאלה בין העולם האריסטוטלי לבין העולם הדתי. ואחת מהתוצאות של זה, זה שב-1277 יצא רשימה של האפיפיורות, של הדברים, של השאלות שאותם, שהן שוות כשאלות שאי אפשר לענות עליהן, שאי אפשר להגיע איתם למסקנה מסוג מסוים, בגלל שזאת תהיה מסקנה שהיא נגד הדוקטרינה. אחת מהשאלות האלה, וזו שאלה שהיא הפכה להיות קריטית אחרי זה לחקר הוואקום, לחקר הריק, זה שלמשל אי אפשר למנוע מהבורא להזיז את היקום מטר אחד ימינה. זאת אומרת, אם נשאלת השאלה, וזו שאלה שתעלה בדיונים סכולסטיקנים, האם הבורא יכול להזיז את כל היקום מטר אחד ימינה, זה דבר שאריסטו יגיד שהוא לא אפשרי, מהסיבות ההגיוניות שלו, אבל הסיבות הלא הגיוניות של קיבלתי הגדרה שיש לי אלוהים, בורא כל יכול, הן מאפשרות את זה. וזה מתנגש ישירות במושג הזה של ריק, וזה נגיד מקום שבו ברמת הניסוי מחשבה, ברמת ההגדרות העקרוניות של איך העולם שלי בנוי, יש כאן התנגשות בין הרציונלי לאי-רציונלי, ודווקא האי-רציונלי משחרר אותי מהמבנה הקשיח הזה של אריסטו, כי הוא מאפשר לי להתחיל להגיד, אז יש לי עולם שבו יכול להיות לך כל מיני חצאי ריק כאלה, לפחות פוטנציאלית ריק. ואז זה פתח תחום שלם של דיון, שאם לא היה את האכיפה הזאת של 1277, שלכאורה סוגרת את סוג השאלות שאני יכול לשאול, דווקא היא פתחה את הדיון לכל מיני דברים שאי אפשר היה לפתוח לפני כן, ואז השלבים הבאים אחרי כן זה דברים כמו טוריצ'לי. זאת אומרת, אוקיי, הבנתי. הצד של הניסוי, אני אומר, גם לפני כן הייתה תועלת הצד הלא רציונלי. כן, אז קודם כל, ההערה שלך היא מאוד עוזרת, מאוד מעילה לטיעון שלי באמת, והיא כבר הולכת שלב קדימה ובעצם מציגה את התרומה של הדת, זאת אומרת, אני מציג את הניסוי כמשהו שהוא פחות רציונליסטי שנמצא במדע, ואתה מראה שזה היה תרומה היסטורית של הדת שהביאה לכיוון הזה, שזה מצוין מבחינתי. כרגע אני מתמקד בשלב המוקדם יותר להראות שהמדע הוא פשוט יש לו יסודות אי-רציונליים.
איך הדת תרמה לזה, זה השאלה ההיסטורית שבאמת, אני לא יודע, אין לי לזה תשובה, ותשובה שלך היא בהחלט מועילה. אז אני אמשיך. לפני שרולי יוסיף את הערתו המועילה, מה שאמרתי שבהתחלה, היה נראה כאילו שזה שטוריצ'לי משתמש, או שהתקופה של טוריצ'לי משתמשת בניסויים, גלילאו וטוריצ'לי וכו', משתמשים בניסויים, זה לא משהו שסותר את ההיגיון, הם בסך הכל מעדיפים את ההיגיון שלהם, של הלחץ האטמוספרי, על פני השנאת הריק של הטבע. אבל ככל שהמדע מתקדם, מתברר שהדבר הזה הוא עומד בסתירה להיגיון, והוא בעצם, אפשר להגיד, יסוד אי-רציונליסטי מובהק. ודוגמה זה מכנית קוונטים, שלקחתי פה ספר חצי פופולרי, אפשר להגיד, שמסביר את הרעיונות של מכניקת הקוונטים, מהפרסום של הספר, התוכן של הספר זה, המחבר מראה כיצד אילצו התגליות החדשות את הפיזיקאים לקבל רעיונות בלתי מקובלים ולעיתים אף מוזרים. זאת אומרת, הניסוי, התוצאות הניסויות שקשורות למכניקת הקוונטים, הכריחו את הפיזיקאים לנהוג בניגוד להיגיון שלהם, שההיגיון שהיה מדעי לגמרי. זאת אומרת, הניסוי גבר על ההיגיון. או דוגמה נוספת שאני מביא מההרצאה שנשא הפיזיקאי הזה, שריצ'רד פיינמן, שאחד הפיזיקאים החשובים במאה ה-20, קיבל פרס נובל בפיזיקה, והיה מהממציאי מגלי התורה של האלקטרודינמיקה הקוונטית, ובספר שלו, ספר נחמד שממליץ לכם לקרוא, שנקרא אור וחומר, הוא אומר ככה, מנקודת ראותו של השכל הישר, האלקטרודינמיקה הקוונטית מתארת הטבע כאבסורד מוחלט. כן, היא מנוגד להיגיון לגמרי. ואולם היא מתאימה באופן מושלם לניסוי. אני מקווה, הוא אומר לקהל, אני מקווה על כן כי תסכימו לקבל את הטבע כפי שהוא אבסורד. עכשיו, אני לא יודע אם פיזיקאים יסכימו שהטבע הוא אבסורד, אבל תראו את המתודה, את השיטה. מה שמתאים לניסוי זה מה שקובע, ואם זה אבסורד, אין לכם ברירה. אתם חייבים לקבל את זה. אז בעצם מה ההבדל בין מה שאמר אריסטו למה שאומר צורך העניין ריצ'רד פיינמן, שהוא מייצג פה את המדע המודרני. אריסטו, דרך התלמיד שלו, אומר, הפרשן שלו אומר, אין המציאות הולכת בעקבות הדעות, אלא הדעות הנכונות הולכות בעקבות המציאות. ופיינמן אומר, מנקודת ראותו של השכל הישר, הכל אבסורד, אבל אם זה מתאים לניסוי, אנחנו חייבים לקבל את זה. בעצם מה ההבדל? ההבדל הוא שאצל אריסטו, אתה צריך להתאים את הדברים שלך למציאות, אבל הם צריכים להיות הגיוניים. כי ההיגיון הטבע הוא הגיוני, השכל שלנו יכול להבין את הטבע דרך, באמצעות ההיגיון, באמצעות כוח ההיגיון, היכולת שלנו להבין את המציאות. ואצלנו במדע המודרני זה כבר לא קיים. הניסוי גובר על ההיגיון. אם ניקח שני מדענים, והם ינסו ויהיה להם מחלוקת תיאורטית כלשהי, והמדען אחד יגיד לשני, תקשיב, התיאוריה שלי הרבה יותר הגיונית בשלך, הרבה יותר משכנעת משלך, הרבה יותר טובה משלך. ואז המדען השני יגיד לו, אוקיי, בוא נעשה ניסוי ונראה מי צודק. עכשיו, נקרא לזה, לפי התיאוריה המדעית, לפי השיטה המדעית, הניסוי צריך להכריע מי מהם צודק. אפשר להתווכח אם זה באמת מה שקורה, אבל לפחות לפי השיטה, כמו שפיינמן אומר, אם זה תואם לניסוי, אתם חייבים לקבל את זה, גם אם זה הזוי. עכשיו, באמת, מה שהוא אומר זה הזוי. זאת אומרת, מי שקורא את חוברת הנחמדה הזאת, רואה שהוא מתאר חלקיקים שחוזרים אחורה בזמן, חלקיקים שפתאום נעלמים, כל מיני דברים מזויים. והוא אומר, תראו, זו התיאוריה הכי מדויקת שיש. היא הציגה התיאוריה של האלקטרודינמיקה הקוונטית, היא הציגה את ההתאמה, את התוצאות הניסויות הכי מדויקות, עד 4 ספרות, עד 6 ספרות אחרי הנקודה, אני כבר לא זוכר כמה, ולכן הוא אומר, אתם חייבים לקבל את זה. וזה ההבדל בין אריסטו לבין המדע המודרני, שבמדע המודרני, הניסוי גובר על ההיגיון, אם אתה יותר תואם את הניסוי, אז אתה צודק. עכשיו, בעצם מה שאני טוען פה זה, אפשר להציג את זה כסוג של הסבר קצת שונה למה שטען הפילוסוף החשוב של המדע, אחד החשובים, אולי אחד משני החשובים במאה ה-20, קארל פופר. שמה שהטריד את קארל פופר, זו הייתה שאלה, מה זה בעצם מדע, ומה ההבדל בין פיזיקה שזה מדע, לבין הרעיונות של קרל מרקס, או הרעיונות של פרויד, שהוא חשב שהם לא מדע, וגם אנחנו לא מתייחסים אליהם כמדע. הוא ניסה לתת איזה קריטריון ברור, שיסביר מה ההבדל, כי לכאורה, מרקס וגם פרויד הביאו המון הוכחות לטענות שלהם, וגם פיזיקה מביאה הוכחות, אז מה ההבדל? מה שקרל פופר טען, שהשאלה היא לא אם אתה מביא הוכחה, אלא אם אתה מוכן להעמיד את הדברים שלך באמצעות הפרחה בניסוי. פיזיקה, אתה יכול להגיד תיאוריה, ואז מעמידים את התיאוריה הזאת בניסוי. אם זה לא, אם הניסוי נגדה, אז התיאוריה צריכה ליפול. היא אמורה לפחות לפי השיטה המדעית ליפול. לעומת זה, אצל מרקס ואצל פרויד,
כל תוצאה שתהיה הם יכולים להסביר באמצעות התיאוריה שלהם. אין שום ניסוי שנוכל לעשות לתיאוריות שלהם שיפיל אותם. ואז בעצם פופר שאל את עצמו, אז מה, למה זה כל כך חשוב אם זה עומד לפני הפרחה או לא עומד לפני הפרחה? ואז הוא המשיך וטען שהמדע בעצם לא מסוגל להוכיח את האמת, כי הוכחות, בעצם לפי השיטה של פופר, המדע, העיקר בו זה לא הוכחות, אלא הפרחות. מה שהמדע מסוגל לעשות, וחוכמה לא מדעית לא מסוגלת לעשות, זה להפריך את השקר. אבל ככל שמפריכים את השקר, מתקרבים יותר אל האמת. עכשיו, ההבחנה הזאת שלו הפכה להיות הבחנה מאוד מפורסמת, וגם די מקובלת, פחות אצל אנשים שעוסקים במדעי הטבע. ואני חושב שזה, אני מסכים להבחנה הזאת, אבל מה שמפריע לי זה ההסבר שלה. זאת אומרת, למה זה כל כך חשוב להפריך את השקר? בסופו של דבר, אתה יכול להפריך שקר אחד ולעבור לשקר אחר. זאת אומרת, אני יותר מסכים עם ההבדל שהוא הציג, ההסבר שלו פחות משכנע אותי, ולכן אני מציע אולי להסביר את זה אחרת. שההבדל בין מדע ללא מדע, זה בדיוק זה, שהמדע הוא פחות רציונלי מהלא מדע. כי מדע זה בעצם זה סוג של חקירה שכלית, שהניסוי גובר עליה. היא כוללת בתוכה את היסוד האי-רציונלי. זה סוג של חקירה שכלית, זה לא חקירה דתית, זה לא משהו שלא מאמין בכוח, זה מאמין, אבל שם מעל זה את הסמכות של הניסוי. לעומת זה, זה כמו שהפיזיקה ששמה את הטענות שלה לפני סמכות שהיא מעל ההיגיון שזה הניסוי. לעומת זה, חוכמות שהן לא מדעיות, כמו פילוסופיה, או ענות של מרקס, או ענות של פרויד, זה סוג של חקירה שכלית שבה ההיגיון הוא הסמכות העליונה, לכן אף פעם לא אפשר להפיל את זה בניסוי. כי תמיד פרויד או מרקס או פילוסוף, הוא מאמין שהשכל שלו מגיע לאמת, ולכן אתה לעולם לא תוכל להפיל את זה בניסוי, כמו שאת אריסטו אי אפשר להפיל בניסוי, כי הוא פשוט לא רואה את זה כלגיטימי, כי זה לא מסוג העניין, אם ההיגיון יכול להגיע לאמת, ואם פרויד נגיד יש לו רעיון, הוא חושב שהרעיון שלו הוא משקף את האמת, אז לעולם ניסוי לא ישכנע אותו שהוא טועה, כי הוא לא רואה את הניסוי כסמכות שהיא מעליו. לעומת זה בפיזיקה, הפיזיקאים קיבלו על עצמם את זה שהניסוי זה סמכות שהיא מעליהם. וכך הם הכניסו יסוד אי-רציונליסטי לתוך המדע, אבל זה אולי הבסיס של המדע. ובכך הם מאוד הגדילו את הידע האנושי ומאוד שיפרו את המדע. וזו תרומה מאוד גדולה למדע. אז אם נסכם את הטענה פה לגבי הניסוי, המשמעות של הניסוי במדע המודרני זה העמדת הניסוי מעל ההיגיון, כן, הפחתה בסמכותו של ההיגיון, או מידה של אי-רציונליזם בתוך המדע. וזה בעצם הדוגמה הראשונה לאי-רציונליזם שיש במדע המודרני. עכשיו נעבור לדוגמה השנייה, פיזיקה הניוטונית. כדי להסביר את מה זה הפיזיקה הניוטונית, מה אני מתכוון, את האנשים שאני אדבר עליהם בנושא השני, נציג לכם כמה אנשים שחיו בתקופה הזאת ואת השנים שהם חיו. אז יש לנו פה בעצם שלושה דורות. הדור הראשון זה גלילאו ודקארט, שאנחנו מדברים פה על עד אמצע המאה ה-17. אחר כך שלושה מדענים, הויגנס, לייבניץ וניוטון, זה שלושה מדענים מאוד חשובים. ניוטון הוא הכי חשוב, אבל גם השניים האחרים מאוד חשובים. פה אנחנו מדברים כבר על המאה ה-17, התחלת המאה ה-18, והדור שלאחר מכן, דויד יום וקאנט, כבר מדברים על מה שנקרא תקופת ההשכלה, זה כבר אחרי ניוטון ולייבניץ. עכשיו, למה אני מציג את זה? תראו, ניוטון, החוקים שלו נחשבים אולי לבסיס של הפיזיקה, של המדע, של הפיזיקה של המדע המודרני. והיינו יכולים לצפות שכשהוא מחדש אותם, יבואו מדעני תקופתו ויגידו איזה חוקים נפלאים, בואו נקבל אותם וניקח את השיטה שלך ונלך איתה. למעשה זה לא מה שהיה, זאת אומרת, ניוטון קודם כל נמנע הרבה זמן מלפרסם את הרעיונות שלו, וגם כשהוא פרסם, נמתחה עליהם ביקורת גדולה, והויגנס ולייבניץ דחו את העמדה שלו בעצם. זאת אומרת, גדולי המדע האלו דחו את העמדה שלו, מתי זה בדיוק התקבל העמדה שלו, לקח עוד שנים, זה תלוי באיזה מדינה, ואני גם לא יודע בדיוק, אבל זה... הטענות שלו, הדעיות שלו, החוקים שלו, התגליות שלו, הטענות שלו, היו נתונות בביקורת. והם לא התקבלו בזמן שהוא פרסם אותם. והשאלה היא למה.
בעצם מה שאני רוצה לטעון, שהסיבה לזה היא שהוא הכניס עוד איזשהו אי-רציונליזם לתוך המדע, והם לא רצו לקבל את זה, המדענים שהיו אויגנס ולייבניס, אלא העדיפו להחזיק בשיטה המדעית הפיזיקלית הקיימת, שהיא הייתה השיטה של דקארט. ניוטון לא הציג את הפיזיקה המודרנית הראשונה. מי שהציג את הפיזיקה החשובה הראשונה אחרי אריסטו זה דקארט. ומה שלמדו באוניברסיטאות בזמן שניוטון הציג את השיטה שלו, זה את השיטה של דקארט. ומה הייתה בעצם השיטה של דקארט? נקרא המכניזם. מה הרעיון של מכניזם? הרעיון זה לראות את העולם כמו מכונה. אם אצל אריסטו ההסבר למה דברים קורים זה בגלל איזשהו היגיון, אצל דקארט זה לא בגלל היגיון, הדברים קורים סתם, אבל הם קורים כי משהו מפעיל אותם, כי יש איזה, כמו מכונה שפועלת באופן אוטומטי, ככה כל העולם פועל באופן אוטומטי. איך יכול להיות שהעולם פועל באופן אוטומטי? התשובה, ההסבר של דקארט היה שיש כמו מעין מערבולות שיש בעולם, כמו מעין גלגלי שיניים, שכל דבר מזיז דברים אחרים, ולכן כל דבר משפיע על דבר אחר ומזיז אותו. וככה דברים נעים באופן אוטומטי, כמו מכונה שנעה באופן אוטומטי, כמו שאנחנו לוחצים על הגז במכונית, וכל המכונית זזה, כל החלקים של המכונית מתאימים את עצמם. אותו דבר, העולם פועל. עכשיו, מי לחץ על הגז? בסדר, אז דקארט הסביר שהבורא, כשברא את העולם, הוא לחץ פעם ראשונה על הדוושה. אבל מאז העולם בעצם נע לפי בהתאם ללחיצה הזאת, ודקארט אמר שבעצם אין ריק, אלא יש איזה חומר שהוא אתר שכל העולם מלא בו, וככה כל הדברים בעולם זזים אחד בעקבות השני. ואותו דבר גם הוא הסביר, למשל, למה דברים כבדים נופלים לארץ. כי יש איזה משהו, איזה משהו חומרי שמושך אותם לארץ. ואויגנס שכלל קצת את הרעיון הזה של דקארט, ואמר שבעצם הוא בעצם טען שכשדבר מסוים נע במעגל, אז נגיד כשכדור הארץ מקיף את השמש, אז יש איזה כוח שגורם לו לנוע במעגל. עכשיו, הכוח הזה היה צריך לזרוק אותו החוצה. הסיבה שהוא ממשיך להקיף את השמש, כי יש כוח שמפנה אותו לעבר מרכז המעגל, זה נקרא כוח צנטריפטלי, ואז, לכן זה מסביר למה כוכבים נעים סביב השמש, או למה דברים כבדים נמשכים לארץ, כי שוב פעם, כדור הארץ דרך איזושהי מערבולת מסובב את הכל סביבו, ואז הכוח הזה מפנה את הדברים לעבר כדור הארץ. אז בעצם יש לנו, ואנחנו נתמקד פה בכוח הכבידה של ניוטון, כי אין זמן להסביר גם את חוקי התנועה שלו, למרות שאפשר אותו דבר להגיד על חוקי התנועה, יש לנו כמה הסברים למה דברים כבדים נופלים לארץ. אריסטו אמר שיש לחומר כבד, יש בו את יסוד האדמה, הוא יסוד חזק אצלו, וכל דבר חוזר למקום הטבעי שלו, ולכן דברים כבדים נופלים לארץ, כי הם פשוט שואפים באופן טבעי למקומם הטבעי. ההסבר שלו, יינס היה, שיש מערבולת, שיש בה כוח שמושך אל מרכז המעגל. עכשיו בא ניוטון ומציג את ההסבר שלו לכוח הכבידה. ההסבר שלו זה מה שאנחנו מכירים, שבחומר יש איזו תכונה מיוחדת שגורמת לו למשוך חומרים אחרים. אך שאלה היא, למה ההסבר הזה של ניוטון עורר התנגדות כל כך גדולה? אז בואו נראה את מה שכתב נגדו לייבניץ, במכתב שהוא פרסם. לייבניץ היה פילוסוף מאוד חשוב ומתמטיקאי מאוד חשוב, הוא המציא בעצם את, אפשר להגיד, את המתמטיקה המודרנית של הפיזיקה, שזה החשבון הדיפרנציאלי ואינטגרלי. כידוע, הוא וניוטון המציאו את זה בנפרד, כל אחד, אבל הוא באמת מגדולי הדור של המדע אז. ובתרגום חופשי, כן, זה מכתב שהוא בעצם כותב נגד החידוש של ניוטון, של כוח הכבידה. בתרגום חופשי אני מקריא, החוקרים המודרניים והקלאסיים שהסבירו את כוח הכבידה כתכונה נסתרת, הם צודקים. מה הכוונה כוח הכבידה כתכונה נסתרת? אריסטו, החוקרים הקלאסיים, הכוונה לאריסטו, והמודרניים הוא כנראה מתכוון לניוטון. כוח הכבידה מבחינתם זה תכונה נסתרת. הם אומרים, יש בחומר איזה משהו שגורם לו להימשך לחומרים אחרים, שגורם לו להימשך לארץ. הם לא מסבירים איך זה קורה. מה הם עושים? הם פשוט אומרים לך, יש איזו תכונה נסתרת, יש איזה משהו בחומר שמושך. אז הוא אומר, אני מוכן לקבל את הטענה שלהם, אם הם מסבירים לי איך זה קורה, אם הם מסבירים שישנו מנגנון מכני כלשהו, שגורם לדחיפת הגופים על מרכז כדור הארץ. אבל אם הכוונתם, כי כוח זה פועל ללא כל מנגנון, רק על ידי איזושהי תכונה בסיסית שמוטבעת בחומר, או בעזרת חוק אלוהי שפועל בלי שום מנגנון, כאילו מעין נס כזה, הרי זו תכונה נסתרת, בלתי מובנת, והיא כן נסתרת עד שלא תתגלה לעולם. אולי אפילו לעצמו. כן, סוג של לעג.
בעצם מה שהפריע ללייבניץ ומה שהפריע למדענים בזמנו של ניוטון, שבעצם ניוטון חוזר לכאורה לטענות של אריסטו. אריסטו הסביר שיש איזה משהו בחומר שגורם לו להימשך לארץ. איזה משהו נסתר, איזה איכות נסתרת בלתי גלויה בחומר. וניוטון טוען לכאורה אותו דבר. אותו דבר אויגנס במכתב הזה ש... אין לי כל כך זמן לקרוא אותו, אבל אם תסתכלו על הפסקה האחרונה, אומר, אני לא מוכן להסכים שגופים שונים, שיש איזשהו משיכה בתוך הגופים, כי זה לא מוסבר על ידי העקרונות של המכניקה, או על ידי חוקי התנועה, של המדע, של הפיזיקה, של זמנו של אויגנס. כי בעצם, מה ניוטון אומר? ניוטון אומר, יש איזה משהו נסתר בחומר שגורם לו להימשך. אם נחשוב, גם היום אנחנו אפילו לא יודעים למה דברים, למה השמש מושכת את כדור הארץ. זאת אומרת, יש איזו השערה שיש מין חלקיקים שנקראים גרביטונים שגורמים לזה, אבל אנחנו באמת לא יודעים איך זה קורה. אנחנו אומרים, יש פה חוק, אין לנו הסבר איך הוא קורה, אנחנו רק יודעים שהוא קיים. ואנחנו... בדיוק את הדבר הזה לא הסכימו לקבל המדעני הדור, ועוד מעט נסביר שזה, היה להם סיבות עמוקות למה הם לא הסכימו לקבל את זה. ניוטון, בעצם אחרי שהוא פרסם את הדברים שלו וראה את הביקורת נגדם, ענה לביקורת הזאת. כדי לסדר את זה בלוח זמנים מסוים, בשנת 1687 הוא פרסם את הספר החשוב שלו. שם הוא פרסם את כוח הכבידה ואת חוקי התנועה, שנקרא עקרונות המתמטיים של פילוסופיית הטבע, או בקיצור הפרינקיפיה. בשנת 1704 הוא פרסם את ספר אופטיקה, שאז הוא בעצם ענה לביקורת על מה שאמרו נגדו בגבי כוח הכבידה, ובשנת 1913 הוא מוציא מהדורה שנייה של פרינקיפיה, שבעצם הוא שוב פעם עונה לביקורת, לאותה ביקורת. בואו נראה מה הוא ענה בפעם הראשונה באופטיקה. בעצם מה שהוא אומר, הוא בעצם מתייחס להשוואה בינו לבין האריסטוטלים, ומנסה להסביר במה הוא שונה מהאריסטוטלים. אז הוא אומר ככה, האריסטוטלים לא כינו את האיכויות הגלויות בשם האיכויות סמויות, אלא כינו ככה את האיכויות אשר אמורות לשכון ברחבי בגופים ולשמש לקורות הבלתי ידועים לתוצאים גלויים. זאת אומרת, השיטה של האריסטוטלים זה לטעון שיש איזה איכות נסתרת בתוך החומר שגורמת לו להגיע לתופעות גלויות. למשל, דברים נופלים לארץ בגלל איזה איכות נסתרת שיש בתוך החומר. מה שגלוי זה שדברים נופלים לארץ. מה שסמוי זה האיכויות הסמויות האלו, היסוד האדמה הזה לצורך העניין. בא ניוטון ואומר, איכויות סמויות כאלה מהוות חסם להתפתחותה של פילוסופיית טבע, זאת אומרת מדע, ככה קראו אז בזמן עולה מדע, פילוסופיית טבע, ולכן זה נדחה. כי למה דוחים את זה? כי לומר שכל מין של דברים ניחן באיכות סמויה ייחודית, אשר באמצעותה הוא פועל ויוצר בעצם תוצאים גלויים, זה לא לומר דבר, כי זה לא מקדם את המדע לשום מקום. טוב, עד כאן הוא הסביר... מה אצל אריסטוטלים לא בסדר, אבל לכאורה הוא אומר בדיוק אותו דבר. מה אצלו שונה? הוא אומר ככה, אולם, לגזור מהתופעות שניים או שלושה עקרונות תנועה כלליים, דיינו חוקי התנועה של ניוטון או כוח הכבידה, ואחר כך לספר לנו כיצד נובעות מעקרונות גלויים אלה התכונות והפעולות של כל הדברים הגשמיים, כן, ניוטון אמר, אפשר להסביר כל דבר, למשל את הגאות והשפל, בהמון תופעות חומריות, באמצעות כמה עקרונות, באמצעות כמה חוקים כלליים מאוד, זה יהיה צעד גדול מאוד עבור המדע. אף על פי שהסיבות לקרונות האלו טרם התגלו, זאת אומרת, אני לא יכול להסביר באופן טכני איך פועל כוח הכבידה, אבל בעצם זה שלקחתי איזה חוק, ואמרתי, יש חוק כבידה, והוא מסביר המון המון תופעות בטבע, שונות מאוד אחת מהשנייה, בזה אני מקדם את המדע, ולכן אני לא מאסס להציע את החוקים שלי. אז בוא ננסה לחשוב איך ניוטון מסביר את ההסבר בינו, את ההבדל בינו לבין האריסטוטלים. אריסטוטלים מסבירים תופעות גלויות באמצעות תכונות נסתרות, ואומרים בעצם מה ההסבר על תוצאות הגלויות, זה הסיבות הנסתרות. ולעומת זה, אני, ניוטון, אני גוזר מהתופעות, מהגאות והשפל, מהמשיכה, מהסיבוב של הכוכבים סביב השמש, אני גוזר מזה חוקים כלליים, ובעזרת החוקים הכלליים האלה אני מסביר המון המון תופעות, ובכך אני מקדם את המדע. ואת הסיבות הנסתרות צריך להמשיך ולחפש. אוקיי, זה בעצם הטענה של ניוטון, אבל אפשר לשאול, אז מה בעצם ההבדל בין ניוטון לאריסטוטלים? עכשיו אני לא אומר את זה במילים של ניוטון, אלא במילים שלי. האריסטוטלים, תלמידי אריסטו,
הם בעצם הצביעו על הסיבות הפנימיות, כן, למשל היסוד האדמה, החזרה אל המקום הטבעי. זאת אומרת, מה שהם, בני דורו של יונטון קראו בסוג של לעג, איכויות נסתרות, בעצם זה אפשר לקרוא לזה, זה סיבות עמוקות ופנימיות של הדברים. בא המדע המודרני, בא דקארט ותלמידיו, וויתרו על ההסבר הפנימי העמוק של הדברים, ואמרו, אנחנו נלך על הסבר מכני, שהוא הסבר סתמי, אין לנו הסבר עמוק למה הדברים קורים, אבל אנחנו יכולים להגיד, להצביע על המנגנון, להצביע על המערבולות, להצביע על, על המנגנון שגורם לזה, על אנחנו מעדיפים את אפשר להגיד את הגלוי על הנסתר, למרות שהגלוי הוא סתמי, והנסתר יש לו הסבר פנימי עמוק. כי אנחנו חושבים שזה יותר נכון, שזה יותר מקדם את הידע שלנו. ובא ניוטון, ובעצם אומר, כן, בא ניוטון ובעצם אומר, אני אציג חוקים כלליים שאין לי הסבר עמוק להם, הם פשוט, למה כוח הכבידה קיים? ככה, אין לי הסבר. אז אני מוותר לסיבות הפנימיות העמוקות, אבל אני גם לא מציג לזה שום הסבר מכני. כי אני אומר, זה נסתר. זאת אומרת, ניוטון הוא לא רק חזר אחורה לאריסטו, הוא חזר בצורה הרבה יותר גרועה. אפשר להגיד, הוא יצא קרח מכאן ומכאן. כי הוא גם סתמי בהסבר, אין פה שום הסבר עמוק, אבל גם אין פה מנגנון גלוי וחיצוני שאנחנו יכולים להצביע עליו. אבל בא ניוטון וטוען, מה שאני עושה מקדם את המדע יותר מכל מה שהיה לפניי. ואני חושב שבזה אנחנו נסכים איתו, שהמדע של ניוטון, החוקים של ניוטון, הרבה יותר מקדמים את הידע האנושי, מכל מה שנאמר לפני ניוטון. ובעצם מה שניוטון עושה, הוא אומר לנו, תראו, אם אנחנו נצמצם את היומרה שלנו להבין את העולם, אנחנו נבין הרבה יותר את העולם. בוא נוותר על היומרה להבין את המנגנון. בוא נוותר על סיבות פנימיות עמוקות, וככה גם, וככה נגיע להסברים שהם הרבה יותר גדולים וטובים ומקדמים את הידע שלנו. עכשיו, אני חושב שזה הוכיח את עצמו השיטה הזאת, ולמעשה היא לא רק קיימת בחוק הכבידה למשל, או בכלל בחוקי ניוטון שאפשר גם להגיד עליהם את הדבר הזה, למשל החוק השלישי של ניוטון אומר שכל דבר שמפעילים עליו כוח, מפעיל עליך כוח נגדי בכיוון ההפוך. לדוגמה, אם אני דוחף את הקיר, הקיר דוחף אותי לכיוון ההפוך. עכשיו, ניוטון לא הציג הסבר למה זה קורה, זה מנגנון, אבל הוא הציג חוק והחוק הזה באמת עובד. ועד היום זה מה שלומדים באוניברסיטה, את החוק הזה. וזה הוכיח את עצמו השיטה הזאת. גם עוד דוגמה לשיטה שעבדה ככה, בחשמל. פה זה אבני דרך בהבנה מה זה חשמל. אתם רואים שהחשמל התחילו לחקור אותו בצורה מודרנית, רצינית, כבר בשנת 1752. ובשנת, אם תמשיכו ברשימה, תגיעו עד שנת 1856, יש לנו שם את משוואות מקסוול. משוואות של מקסוול זה המשוואות החשובות של החשמל גם היום. זאת אומרת, בשנת 1856 גילו מה זה החשמל, מה החוקים של החשמל, מה יש, אני חושב, ארבע משוואות, הן המשוואות החשובות, שהיום כשלומדים פיזיקה, לומדים אותן. אבל לא ידעו איך באמת החשמל עובד, כי בכלל לא ידעו על קיומם של אלקטרונים. רק 40 שנה אחר כך, בעצם 150 שנה אחרי שהתחילו לחקור את החשמל, תומסון מגלה את האלקטרונים, ואז אומרים, אוקיי, מה שבעצם זורם בחשמל זה אלקטרונים. זאת אומרת, כל המחקר של החשמל לא היה מבוסס על הבנה מה זה החשמל, אלא על איזושהי הכללה מתמטית של התופעות. אצל ניוטון זה לא היה סתם שאנחנו מבטרים על גילוי המנגנון, אלא זה הייתה בעצם שיטה מדעית. ואת ניוטון בספר שלו פרינקיפיה מציג לנו כללים של חשיבה מדעית, אני לוקח את שני הכללים הראשונים. הכלל הראשון אומר, שאנחנו לא, איננו רשאים להניח סיבות של דברים טבעיים, יותר מאלו שהן גם אמיתיות, זאת אומרת שהן עומדות, מתארות את התופעות, וגם מספיקות להסביר את התופעות האלה. זאת אומרת, ברגע שיש לי סיבה שמסבירה את התופעה, אני לא נותן סיבה נוספת, אני לא נותן סיבה יותר עמוקה. כי ברגע שהסברתי את התופעה, כל הסבר נוסף הוא כבר סתם השערה. אם אמרתי את החוק המתמטי, אז כל הסבר נוסף שאני אגיד הוא כבר לא באמת מסביר. הוא רואה איזה תוספת שהיא סתם השערה, ואי אפשר לדעת אם היא נכונה או לא. לעומת זה, החוק עצמו הוא בוודאי נכון, כל עוד הוא תואם את התופעות, כל עוד הוא עומד בניסויים. כלל שני, לפיכך עלינו לייחס לפעולות טבעיות שוות, סיבות שוות. עכשיו, בעצם מה שאומר הכלל השני, שאנחנו צריכים לעשות חוקים שהם כמה שיותר כוללים. להסביר, אפשר להגיע את זה בצורה כזאת, אנחנו צריכים להסביר את העולם בכמה שפחות חוקים, ואז אנחנו נדע שאנחנו מבינים אותו יותר. עכשיו, זה ברור שאם אנחנו מכניסים גם את המנגנונים, אנחנו הופכים את העניינים למסובכים יותר, ומלא נצטרך יותר מנגנונים ויותר חוקים. לכן יש היגיון לוותר על המנגנון ולהתמקד בעצם רק בחוקים עצמם שלו, בלי להסביר מה זה הדבר עצמו שאנחנו מדברים עליו.
עכשיו, בעצם אפשר לקרוא לזה, לניסוי ולחוקים של ניוטון, כלל שאומר שצמצום האמונה שלנו בגיון מרחיב את הידע שלנו, כן? הסמכות של הניסוי על ההיגיון, מרחיבה את הידע המדעי, וההסברים המצומצמים והסתמים של התופעות, שזה אצל ניוטון, מאפשרות לנו להכניס אותם תחת חוק טבע כללי. עכשיו טוב, היום אולי לא מתייחסים לזה ככה, אבל בזמן של ניוטון הבינו שמה שהוא אומר מצמצם את ההבנה שלנו את העולם, ולכן התנגדו למה שהוא אומר. בדור שאחריו, שזה דיוויד יום, וכאן כבר קיבלו הרבה יותר את העמדה שלו, ואני יכול להראות ככה רמז להבנה שאנחנו פחות מבינים בדברים שכתב דיוויד יום. דיוויד יום היה אולי חוקר המדעי החברה הראשון, הוא היה מהפילוסופים החשובים של תקופת הנאורות, של המאה ה-18, והספר החשוב שלו נקרא מסכת על טבע האדם. ובמבוא, והוא בעצם מושפע מניוטון, והוא מסביר במבוא שהוא הולך בעצם לחקור את הטבע האדם, את מדעי, בעצם מדעי החברה או מדעי האדם, כמו שניוטון חקר את הטבע. עכשיו, לא מעניין אותי פה הרעיונות שלו על טבע האדם, אבל מעניין אותי איך הוא הבין את ניוטון. ואיך הוא הבין שניוטון בעצם מבוסס על זה שאנחנו לא יודעים ולא מבינים, או שאנחנו מבינים רק באופן חלקי. ומה שהוא אומר זה ככה, אני הולך לחקור את האדם, ואני יודע שאני לא מבין את האדם עד הסוף. כן, ברור בעיניי שמהות הרוח נסתרת מאיתנו, באותה מידה שנסתרת מאיתנו מהות הגופים בעולם החיצון. אנחנו לא מבינים מה זה הגופים בעולם החיצון. ואותו דבר, אנחנו גם לא מבינים מה זה רוח האדם. אי אפשר ליצור מושג על כוחותיה ועל רוחיותיה של רוח האדם, אלא רק אם נעשה ניסויים, וגם אם יצפייה בתולדות של כל הניסויים, אבל אם כלינו להשתדל של כל הקרונטנו יהיו כלליים עד כמה שאפשר, שזה שוב פעם לעשות חוקים כלליים, כמו שניוטון אמר. אבל אם נמשיך פה לשורה השלישית לפני סוף הפסקה, אין ספק שלא נוכל לחרוג מעבר לניסיון. זאת אומרת, אנחנו לא נוכל להגיד דברים שמעבר למה שלמדנו בניסוי, ומלא לא נוכל להגיד דברים עמוקים שחושפים את האיכויות המקוריות והיסודיות של טבע האדם, ואנחנו צריכים לדחות את זה. עכשיו יש פה בעיה, הוא בעצם הולך לדבר על משהו שאומר, אני לא יכול להבין אותו. אז איך הוא יכול לעשות מחקר כזה, שהוא מדבר על משהו שהוא מודה שהוא לא יכול להבין אותו? ואז הוא בעצם עונה על זה בפסקה הבאה. אינני חושב שפילוסוף שיקבל עליו בכובד ראש כזה להסביר את העקרונות המוחלטים של הנפש, שיעיד על עצמו שהוא מומחה גדול במדעי הטבע האדם, שאותו מתאמר להסביר. זאת אומרת, אני יודע שאני לא מומחה, כי אני בעצם אומר שאני לא יכול להבין. אבל עם חוסר האפשרות להסביר עקרונות יסודיים, יראה לי מישהו כפגם במדע האדם, אני מעז לקבוע כזה הוא פגם, שהוא חולק עם כל המדעים והאמנויות שאנחנו עושים לעשות פעם. זאת אומרת, הוא מבין שהמחקר המדעי מבוסס על חוסר האפשרות להסביר עקרונות יסודיים. ובזכות זה שהמדע מתעלם מהצורך, מהניסיון להסביר עקרונות יסודיים, הוא מצליח להגיע להישגים. אז בעצם בואו נסכם את העיקר הטענות שלי בכל ההרצאה. המדע מבוסס על יסודות של אי-רציונליזם, שזה דוגמה שזה ניסוי וחוקי ניוטון, ומידה של אי-רציונליזם עשויה לתרום למדע, ולכן הקונפליקט הבסיסי שבין דת ומדע עשוי להיפטר אם נראה בדת שהיא פחות רציונליסטית מהמדע, משהו שיכול לתרום למדע. עכשיו, עד פה הסברתי בעצם במה המדע הוא אי-רציונליסטי, ואם יש זמן, אני לא יודע, אורל, אתה יכול להגיד, ננסה לטעון, להביא דוגמה היסטורית, שזה שוב פעם של חוקי ניוטון, על שאולי הדת גם תרמה בפועל לאי-רציונליזם של המדע. טוב, רולי לא עצר אותי, אז אני ממשיך. אפשר להעיר משהו בינתיים, תוך כדי שאתה שותה כוס? שותה קצת מים? בבקשה, הרב. אני עושה share screen. הנה. אתם רואים את המסך? You cannot start search screen. אוקיי. אתה צריך לאשר לו את זה. מה? אוריה, אתה צריך לאשר לו את זה. תאשר לי חלוקת מסך. איך אני עושה את זה? Manage participants. More. Allow record. מה? May cost? אין לי... יש לי סטופ וידאו, מי קוסט, הלו, הוא רקורד. אז תעשה סטופ שייר. אני אעצור את שלי? כן, תעשה סטופ שייר. עשיתי. עכשיו אתם רואים את המסך שלי? מפרויקט השוט?
כן, רואים. עכשיו, הרמב״ם. אני רק רוצה להראות את הרמב״ם כדוגל החשוב בשיטה של אריסטו. אבל רק תגדיל את זה. להגדיל את זה? איך נגדיל את זה? אין לי מושג אפילו. מטה שלם בעיגול למעלה ליד ה-X? לא, לא עוזר כלום. אז הפונט, תגדיל את הפונט שזה ממש... לא, זה רק קלקל. בפונט, בפונט. כי אתם יכולים להגיד, טוב, לא חשוב. לא, לא, בפונט. יש לך למעלה בפונט, מצד ימין, קצת שמאלה, עוד טיפה שמאלה, עוד טיפה שמאלה, עוד טיפה שמאלה, עוד טיפה שמאלה, זה. כן, אבל בואו נראה, זה יותר טוב? כן. אוקיי, אז בואו תראו איך שהוא מסביר, למדנו את זה. הוא כותב שכל דבר שהוא לא הגיוני, הוא בעצם עבודה זרה, הוא דרכי האמורי. זה מתקרב לדבר שאתה אמרת, אבל הוא כותב פה, ואל יקשה עליך מה שהתירו מהם במסמר הצלוב ושן השועל, כי הדברים ההם בזמן ההוא היו חושבים בהם, שהוציא אותם הניסיון, והיו משום רפואה, והולכים על דרך תלות העשב שקרים בערבי פאוניה, על הכנפה ונטייה צועת הכב למורסות הגרון, והאישון בחומה ומרקשית למורסות, כי כל מה שנתאמת ניסיונו באלו, אף יש לו יגזרו היקש, הוא מותר לעשותו, מפני שהוא רפואה ונוהג מנהג שלשול לסממנים המשלשלים. זאת אומרת, כמו שאני לא יודע איך תרופות, אני לא מבין איך תרופות האלה פועלות, אבל אני יודע שהן פועלות. ולכן התרופות האלה מוגדרות אצלי כתרופות. אז אני חושב שיש פה בעצם, ממה שהתרשמתי מהדבר הנפלא שאמרת, שאין פה ויכוח עקרוני, אלא יש פה שאלה מה אני מחפש. האם אני מחפש תרופות שיעבדו? האם אני מחפש חוקים שיאפשרו לי לעשות משהו? או שאני מחפש הבנה? אם אני מחפש חוקים שיעזרו לי, אני לא צריך בכלל להבין איך הסמים המשלשלים עובדים. אני רק צריך לדעת שהם עובדים, וגמרנו. זה מה שכותב הרמב״ם. אני יודע שהם עובדים, אני יודע שהתרופות האלה עובדות, וזה מספיק לי. כמובן שאני אולי אנסה לחפש בהמשך גם היגיון. הנקודה של ניוטון היא בדיוק כזאת, ויש הרצאה של פיינמן, נדמה לי הרצאה השנייה שלו בקלטק, שהוא מדבר שהפילוסופים של המדע מדברים על עקרון ההדירות. והוא אומר שזה שטויות, אין עיקרון שהוא מגדיר את המדע, מה שמגדיר את המדע זה מה שעבר את הניסוי. אבל זה במובן שמה שעבר את הניסוי, אני יודע שהוא יעבוד. אבל אני לא, באמת, זה לא, אני לא חושב שזה ויכוח על, על, ה, על ההיגיון, זה ויכוח מה אני מנסה, מה המדע מחפש. המדע מחפש דברים שעובדים ולא הבנה? נכון. המדע מחפש כלי לעשות פרדיקציות. המדע רוצה שאם אני אזרוק כדור למטה, הוא יגיד לי איך הוא יעלה בחזרה למעלה, איך יהיה הבאונסינג שלו. אתה מדבר על מדע מודרני. אתה מדבר על מדע מודרני. אני מדבר על הרמב״ם. לא, לא, לא. אני מדבר על הרמב״ם. לא, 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 לא. לא, לא. זה לא מה שאתה אומר. זה מה שהרמב״ם כותב. לא, אם אתה מצטט את פיינמן, ואתה אומר שמה שפיינמן אומר ומה שהרמב״ם אומר, מדברים על אותו דבר, זה לא נכון. הם לא את אותו דבר. המדע של הרמב״ם... אני אומר שמה שפיינמן אומר, זה שאני לא מחפש יותר ממה שכתוב פה. זאת אומרת, אם אני יודע שדבר עושה שלשול, אני לא מחפש יותר, אני נעצרתי, אני יודע שזה עושה שלשול. אני יודע שדבר מסוים משלשל. זה מה שהוא אומר. לא. מה? זה לא מה שפיינמן יגיד. מה פיינמן יגיד? הוא יגיד, אני אנסה להמשיך לחפור, אני אגיע אל הנקודה שאני יודע שאני לא יכול לחפור יותר עמוק בה, אבל אני לא אסתפק רק בלראות תופעה ולהגיד, טוב, התופעה הזאת מסבירה את עצמה כי היא קורית. הוא לא יקבל את זה, הוא לא יקבל את תופעת פני השטח, וואו, קורה משהו מוזר בשמיים, טוב, אז זה ההסבר של עצמו. הוא לא יישאר שם. לא, זה... הוא רק יגיד שאולי, הוא בפירוש אומר, אולי זה תלוי בגורמים חיצוניים, אני אנסה לראות שזה תמיד פועל. מה הם הגורמים האלה? עד שהוא לא... נכון, אבל עדיין, אבל נניח שיתברר לו שתמיד דבר משלשל עושה שלשול, אז זהו. בוא נניח שהוא יעצור, הוא יראה שהוא לא יכול להסביר יותר. לא, הדבר היחיד שהוא אומר את זה לגביו, זה לגבי חוק שימור אתנה.
שהוא אומר... בסדר, מה זה נכון? אני אגיד אחרת מה שאמרתי. הוא מכחיש במפורש את כל מה שאמרת, בהרצאה שבה הוא מדבר במפורש, הוא אומר, המדע לא עושה את זה, המדע תמיד מחפש לחפור יותר, ויש דברים שבהם אין לנו ברירה, ואנחנו צריכים להמשיך לעבוד על, בינתיים על סמך זה, שכל מה שיש לנו זה מה שזה ממשיך לקרות כך. והדוגמה שאני יכול לתת לכם, תלמידיי, זה את חוק שימור אתנה, שזה הדבר היחיד שאני זוכר אותו מאז שהייתי ילד קטן. לא, אנחנו מדברים על דברים שונים. אני לא מדבר על היעדים, אני מדבר לקבל את הדבר כעובדה. מה אני מקבל? הרמב״ם לא כותב שהיות ואין היגיון לשלשול, לכן השלשול לא קיים, כמו שאריסטו אמר. הרמב״ם אומר, השלשול קיים, אני לא יכול להכחיש את זה. והיות הוא קיים, מותר על פי הלכה לתת סמים משלשלים. אני לא חושב שהוא מדבר על התפתחות המדע. יכול להיות שהרמב״ם צריך לדעת מדוע הוא עובד. אריסטו יגיד לך שאין כזה דבר שלשול? אני לא מבין. שמה? אריסטו יגיד לך שאין כזה דבר התופעה הזאת כי היא לא הגיונית? נכון. זה מה שאוריה אמר. אם באמת אריסטו אמר את זה, אם אריסטו טוען שאתה תעשה ניסוי... למשל, על ריק. מה? על ריק. על ריק, על חפץ כבד וחפץ קל, ועוד דברים כאלה. כן. אז זה לא קרה. והרמב״ם לא אומר מה פתאום, לא יגזרהו ההיקש, ואף על פי כן זה עובד. אז אתה צודק, כל מה שאתה אומר אתה צודק, אני באמת מצווה לחקור יותר, אין ספק. אני רק אומר שהעובדה שזה עובד מספיקה לומר שזה עובד. כן, יש הבדל בתפיסה של אריסטו בין טכניקה לבין פילוסופיה. זה הבדל גדול. הטכניקה זה איך, כמו אומן, יש דברים שאומנים יודעים לעשות טוב, ואנשי פילוסופיה לא יודעים. ויש חקירה שמנסה לעלות על הסיבות הראשונות לדברים, להבין אותם בצורה עמוקה. זה שני עולמות ידע שונים לגמרי אצל אריסטו. זה לא כמו אצלנו במדע המודרני שיש כל הזמן קפיצות בין טכנולוגיה לבין המחלקה למדעי המחשב וההייטק. זה לא עובד ככה אצל אריסטו. יש את המטאפיזיקה, את מה שמנסה לעלות על הסיבות הראשונות. ויש את הטכניקה. אז איך אתה רואה שניוטון ופיינמן לא סוברים כך, אלא הם פשוט לא עסקו בזה. זאת אומרת, יכול להיות שפיינמן פשוט אומר, תראה, אני לא פלסף, אני לא יודע. אני יכול לדעת איך דברים עובדים. השאלות שאתה מגדיר אותם כהיגיון, אין לי בהם מושג. ויבואו אחר כך ויגידו שהסיבה שאנחנו לא יכולים להבין איך דבר עובר אחורה בזמן, זה רק בגלל סיבות אבולוציוניות. מנקודת מבט של אריסטו, זה חוסר אחריות משוואת, בגלל שאריסטו יגיד לך, החובה שלקחת על עצמך בלהסביר את העולם, אתה מתנער מ-99% ממנה, ואתה אומר, אני רק אתעסק בחלק הקטן הזה שאני יכול לחבר בין תופעה לבין משוואות שמתחברות אליה, אין לי מושג מה זה אומר, ומבחינת אריסטו זה יגיד, אז אתה עושה קקמייקה, אתה לא עושה מדע. בסדר, אז תשאיר, אז נחזיק בחזקה לפילוסופיה, שתעסוק בדברים האלה כמה שירצו. הצמיחה הגדולה של המדע המודרני היא בדיוק בזה, שהיא מתיימרת לפחות ממה שהפילוסופיה מתיימרת אליה. נכון מאוד, בדיוק, אז זה יותר עניין של חיתוך מטרות מאשר ויכוח. ויתור על מה. בסדר, אני מסכים. אבל זה היה הרעיון של אריסטו. אריסטו כשהוא מסביר, כשהוא מתחיל את, אני חושב, מטאפיזיקה, הוא בעצם מסביר שהעיקר זה לעלות על הסיבות הראשונות. זה לא טכניקה. טכניקה זה לא פילוסופיה, זה לא מטאפיזיקה. ופיינמן אומר, זה לא מעניין אותי. אז עכשיו זכותו שזה לא יעניין אותו, ואריסטו יגיד שאתה בגלל זה אדם נחות. בסדר, פיינמן יסכים עם זה. השאלה אם יש פה איזשהו ויכוח מהותי, או שאלה אחרת, מה מעניין אותי? יש דבר, את אריסטו מעניין דבר אחד, ואת פיינמן מעניין דבר אחר, אולי זה כל היסוד. יש לזה נפקמינה מאוד גדולה לתפיסת עולם, אלא שלמרות שאנחנו יכולים להגיד, הנה, הם הגדירו מטרה כך והם הגדירו מטרה כך, עדיין, המדע המודרני מצייר לאנשים מה יש להם בעולם. המדע הקלאסי גם צייר לאנשים מה יש להם בעולם. אבל יוצא שהעולם מצויר אחרת לגמרי, על ידי המדע המודרני ועל ידי המדע הקלאסי. חזל בחרו לקחת את רוב הגדול של התמונה של המדע הקלאסי ולאמץ אותו אל תוך החשיבה שלהם. השאלה אם זה יכול לקרות גם עם מדע מודרני. אבל אתה רואה שעדיין הרמב״ם כותב שלגבי השאלה של מה קורה ומה לא קורה, אז מה שקובע זה הניסוי.
אך ורק הניסוי. כי זה בעולם של טכניקה, בעולם של דברים שמועילים לרפואה. אריסטו לא היה אומר, כמה שאני מבין אותו, אולי הוא אומר, הפילוסופיה שלי זה ישר לקחת את זה לרפואה. הוא אומר, יש פער בין מה שאני מבין בביולוגיה, לבין מי שבאמת מרפא בסוף, זה מי שיודע לעשות את הטכניקה טוב. לא, הרמב"ם כותב לא כך. אני אוריד לכם את זה. הרמב"ם כותב משהו אחר. הוא כותב שההיגיון הוא מאוד חשוב. אתם רואים את זה? רוצים בזה שכל מה שיגזרה הוא העיון הטבעי. העיון הטבעי זה של אריסטו וחבריו, או גלנוס וחרב, הוא מותר, וזולתו אסור. אז הוא אומר שהעיון הוא כן חשוב לגבי הרפואה, אלא ש יש עוד דברים מזה שההיגיון עוד לא תפס אותו, שההיגיון עוד לא הגיע אליו. אז אני לא בטוח שיש כאן איזשהו הבדל גישה או הבדל תפיסה. אולי, יכול להיות מה שאתה אומר, זה מאוד מעניין, ואנשים בוודאי ראו את זה כך, אבל אני לא בטוח שזה נכון. אני חושב שלמשל, כל השיטה של מכניקת הקוונטים, אריסטו לא היה מקבל אותה. כי הוא אומר, אם יש לך ניסוי שסותר את ההיגיון, אתה לא יכול לדחות את ההיגיון שלך. מה שקרה מכניקת הקוונטים, אז זה ההבדל, זה ההבדל שיש פה... ומה אומר הרמב״ם לפי זה? הרמב״ם... כאשר אתה רואה שיש לך דבר שלא יגזרה הוא היקש, אז מה אתה עושה איתו? אבל זה עולם של טכניקה. אני לא... זה עולם שונה. אני מסכים, אז העולם הטכניקה לא... אז אני שואל. הוא לא בכללים של ההיגיון. כי הוא... אצלנו זה ברור לנו שנגיד אם רופא נותן תרופה והיא משפיעה, אז אנחנו יכולים במחלקה לביולוגיה להבין איך זה קורה. בעולם שלהם זה לא היה ברור. הם לא חשבו שכל דבר, כל תרופה הם יכולים להבין. זה לא היה ככה. לכן יש את... שני סוגים של ידע. יש את המומחים שידעו איך לעשות את הדבר. אז האם תהיה בעיה לאריסטו להגיד שחוקי המשיכה של ניוטון, חוקי הגרביטציה של ניוטון, הם טכניקה? אז ניוטון צודק שבאמת זה לא עניין שטבע האדמה למשוך, כי אני רואה שגם חלקיקים מושכים אחד את השני, זה לא קשור לטבע האדמה. אז יש טכניקה, אז חוקי הכבידה עוברים לעולם הטכניקה, ועולם הפילוסופיה יחכה עוד 2,000 שנה עד שינסה להבין. כן, לא הייתה לו בעיה להגיד שמה שניוטון אומר זה רק המבוא ללימוד החוכמה האמיתית, שזה ההבנה האמיתית, מה הסיבות של... כאן אני חייב לא להסכים ולדגול עדיין בזה שיש כאן מעבר פרדיגמות חד, וזה הם אפילו ניסיון לדבר תיאורטית על איך אחד היה מגיב על השני, העולם הוא עולם אחר בצורה עקרונית. העולם של ניוטון, עולם שבו גרמי השמיים עשויים מאותו חומר כמו גרמי הארץ, והחוקיות שלהם היא כזו, זה כבר לא מספיק להגיד שזה הבדל בטכניקה, זה עולם אחר. וזה אני חושב שקון, תומאס קון, צודק לגמרי, ויש כאן אינקומנסורביליות, תהום הפרדה בין... אתה צודק, אבל אוריה מנסה לעקוף את זה. אוריה כן יוצר דו-שיח בין כל הפילוסופים האלה. אני מסכים, ודאי שזה עולם אחר, אבל השאלה אם זה משנה משהו. לא, מה שאני מבין שאוריה עושה, והוא יתקן אותי אחרי זה, זה הכנסת מימד של אי-רציונליות עושה משהו לשיח המדעי. זה לא, הוא לא אמר בזה שכל מי שהיה לו אלמנט אי-רציונלי עכשיו יכול לדבר עם כל אחד אחר, וכולם יושבים על אותו מגרש. זה לא הטיעון. לא, אני מסכים, זה לא, הם לא יושבים על אותו מגרש, אבל אחד ההבדלים בתפיסה איך העולם שונה, זה היחס לרציונליזם, זה הבדל, זה לא ש... מה שהרב שפר מנסה לומר זה שבסך הכל המדע המודרני זה הטכניקה של הפילוסופיה של אריסטו, אם אני מבין, אבל אני לא חושב שהמדע המודרני עצמו, המדע המודרני חושב שהוא מתאר את העולם. כי אם הוא רק מתאר טכניקה ולא מתאר את הידע האמיתי על העולם, זאת אומרת, בסך הכל הוא עוזר לנו להמציא מכשירים אלקטרונים לצורך העניין, או לתכנן מטוסים ומכוניות, אז זה הרבה פחות מה שהמדענים חושבים שהם עושים. הם בעצמם יגידו לכם שזה לא מה שהם עושים. אבל עדיין, אם תשאל אותם מה ההיגיון שיש כאן, אז אם יגידו, אל תשאל אותי, תשאל את הפילוסוף. זה, פיינמן אומר, זאת אומרת, יש פילוסופים של המדע, הוא אומר, אין לי מושג מה שהם אומרים, רוב מה שהם אומרים לא נכון. נכון, הם יגידו שזה לא נכון, שזה גם לא רלוונטי, ועוד יותר מזה הם יכולים גם להגיד שזה מפריע להם למחקר. נכון. אבל זה בדיוק העניין, ובמילים אחרות זה לא מעניין אותם, זה לא חשוב וזה לא רציני, ומה שהם חוקרים זה הדברים הרציניים. וזה בדיוק מה שקרה, ששאלות שהיו השאלות המרכזיות הפכו להיות שאלות שלא עוסקים בהן, להבין את המציאות לעומק,
כי בזה בעצם... אני מסכים איתך, בזה אני מסכים איתך בהחלט. כלומר, למה? הם אמרו, כי הניסיון להבין עומק רק מפריע. בדיוק ככה. נכון. כי אני מבין דעות קדומות. בדיוק. אז מה שהרב בעצם אומר, שמדע המודרני הגיע למסקנה שאם נצמצם את השאיפה שלנו להבין, אנחנו נבין יותר. שזה כל מה שאמרתי בכל ההרצאה. אוקיי, בסדר. אבל אני רק אומר שהרמב"ם באמת, אבל... אז אין כאן באמת... בסדר. אז אין כאן איזושהי תפיסה אחרת. אתה יכול לחזור אל המסך, סליחה ש... כן, אז יש עוד איזה רבע שעה, רולי? ש... הלילה עוד צעיר, לא? שים לב למה ששלחתי לך עכשיו, יש לצבי שאלה שהוא לא יכול לשאול בכל, כי יש לו תינוקת ישנה שם, אבל הוא שואל, למה אתה מתכוון על ההבדל בין לא רציונלי לבין אי-רציונלי? הוא אומר, יש צורך בלהבהיר את זה קצת, כי לקפוץ ישר מרציונלי לאי-רציונלי, יש כל מיני דברים בדרך. כן. מה שבעצם, כן. אוקיי, אז שאלה של צבי, אני אקריא אותה לכולם, או שאני אגיד את זה במילים שלי, זו שאלה טובה. בעצם במדע, הוא בעצם אומר, קודם כל אומר שהדת, יש בה היבטים לא רציונליים, שהם שונים מההיבטים שיש במדע. שזה אני מסכים. זאת אומרת, אני לא אומר שהאי-רציונליזם של הדת, הוא בדיוק מה שאנחנו מוצאים במדע. כל מה שאני אומר זה שיש, הדת היא נוטה לכיוון של אי-רציונליזם, היא פחות מעריכת החקירה ואת ההיגיון האנושי, ולכן זה לא עומד בקונפליקט מול המדע, ולהפך זה עשוי לתרום למדע, כי בעצם המדע מתקדם בזכות זה. עכשיו, זה נכון שיש בדת עוד הרבה דברים שהם לא תואמים את המדע, אני לא מבקש מהמדע להיות דתי ולקחת את כל מה שהדת אומרת לו. בסך הכל, הוא יכול לראות את הביקורת של הדת עליו כמשהו שלא מזיק לו בהכרח, אלא שעשוי לו אילו. כמו שהדת לא צריכה לראות את הביקורת של הרציונליזם עליה כמשהו שבהכרח יבטל אותה, אלא היא תיקח את הכלים הפנימיים שלה ותבחן מה היא מקבלת ומה היא לא מקבלת. זה נושא אחד. נושא שני, שאלה דתי יותר טובה, זה ההבדל בין הרציונליסטים לאמפיציריסטים במדע. זאת אומרת, במאה ה-17, דיוויד יום שהבאנו קודם, היה ויכוח גדול בין הפילוסופים, שהם רציונליסטים ואמפיציריסטים. אפשר עכשיו להיכנס לכל הוויכוח הזה, אבל בעצם הוויכוח הזה נוצר בדיוק על הבסיס של של הניסוי. זאת אומרת, אצל אריסטו, אנחנו סומכים על ההיגיון שלנו להבין את הטבע, ואז מסתבר שאריסטו טועה, ואי אפשר לסמוך על ההיגיון שלנו להבין את הטבע, אז איזה מקום בכלל יש להיגיון? זה היה הוויכוח. היו כאלה שטענו, הכל צריך ללמוד מהניסוי וההיגיון אין לו שום מקום. היו כאלה שאמרו לו, למשל דקארט, היה די רציונליסט, הוא אמר, אני באמצעות השכל שלי בעצם יכול להבין את כל מה שקורה בעולם, אם אני מבין אותו באופן סתמי, ולא את הסיבות הפנימיות העמוקות שלו, ופשוט אין לי מספיק זמן, אז אני משתמש בניסויים. כן, זה היה סוג הוויכוח, וככה, בתולדות הפילוסופיה מקובל לראות את קאנט כמי שהכריע את הוויכוח הזה, בזה שהוא אמר שאנחנו בעצם לא מסוגלים להבין את הדברים כשלעצמם. וזה מין... רק נזכיר שהקריירה של קאנט, לפני שהוא התפרסם כפילוסוף, הוא היה פיזיקאי במשרה מלאה. כן. עכשיו, רק עוד הערה, הבעיה הגדולה של להבין את ההיגיון. הרי זאת הייתה החידה שכולם אמרו, אתה לא יכול לעצור באמצע הדרך ולא להבין את ההיגיון בעצמו. ומכאן כל הפרדוקסים שיש בביקורת ההבנה. כן, טוב, אז אני... בסדר, מה שאני פשוט, מה שרציתי להתייחס למה שצבי אמר, השאלה היא שאלה טובה, ובעצם אפשר להבין את כל מה שקורה בפילוסופיה, במחלוקת בין הרציונליסטים לאמפיציריסטים, בדיוק על הרקע של הבעיה איך להבין את ההיגיון, כי איך להבין את ההיגיון שמסתבר שהוא טועה, זה בעצם הייתה הבעיה. זאת אומרת, זה המשך, פשוט אתה יכול, הרצאה מוגבלת בזמן, אבל אפשר להמשיך ולהסביר, בעצם שכל מה שקרה במאה ה-17-18, זה בדיוק תוצאה של האי-רציונליזם הזה שנכנס לתוך המדע, ובעצם עשה בלגן שלם באמון שלנו, בכוח של ההיגיון, אפשר להגיד ככה. טוב, בואו נמשיך. אז במקביל לזה, יש דבר שהוא, אני בטוח שאם זה כך, אז זה מסביר את הכניסה של המהר"ל אל השטח, שעושה להלכה אותו דבר בדיוק. טוב, אז זה הרב בהרצאה הבאה, אולי יסביר את הדברים, כי זה נראה לי שווה הרצאה בפני עצמה. פשוט, אנחנו ככה נגמור בבוקר את הדיון.
אז אני אמשיך בהרצאה ברשותכם. בעצם מה שאני רוצה לטעון, להצביע על איזה סוג של השפעה של האי-רציונליזם על הפיזיקה של ניוטון. למה בחרתי את הפיזיקה של ניוטון? כי זה במידה מסוימת, זה די קל למצוא את ההסבר הזה, האמת. וגם זה אפשר להסביר את הקשר לרמב״ם, אם שלחתי לכם, אם קראתי את המאמר של פארו, אם אני אומר שהוא לא נכון, הוא בעצם מסביר את הקשר בין ניוטון לרמב״ם. קודם כל, ניוטון לא היה... חוזה פאור, אוקיי. ניוטון קודם כל לא היה רציונליסט, זאת אומרת, בוא נגיד, ב-200 השנה, מאז שניוטון פרסם את דבריו, התייחסו אליו בתור המדען, תמיד התייחסו אליו בתור המדען הגדול מכולם, אבל המדען הרציונליסט שקידם את הרציונליזם, כמו שהמדע מספר לעצמו, שהוא מאוד רציונליסטי. למעשה זה לא היה נכון כלל וכלל. זאת אומרת, זה ממש עובדה היסטורית בלתי נכונה בעליל, ו... נזכיר לכם, אני אספר בקיצור מה, איך אנחנו יודעים את זה. זאת אומרת, ניוטון בחייו פרסם את ספרי המדע שלו, ופרסם עוד ספר אחד מוזר על תולדות ההיסטוריה של העמים בעולם, לפי ספר דניאל, שזה ספר תיאולוגי די מוזר, והיה לו עוד המון המון כתבים תיאולוגיים ואחרים שהוא לא פרסם. וגם המשפחה שלו לא פרסמה, היא ניסתה לעניין בזה את אוניברסיטת קיימברידג', אני חושב באנגליה, הם לא היו מעוניינים, ובערך בשנת 1930, אני חושב, אחד היורשים מכר במחירה פומבית את כתבי ניוטון. וקנו אותם כמה אנשים, אחד מהם היה אולי הכלכלן הכי חשוב במאה ה-20, קראו לו ג'ון מיינרד קיינס, והוא בעצם פרסם מאמר על ניוטון, והוא בעצם טוען שמכתבי ניוטון שהוא קיבל, שהוא קרא, הוא קודם כל הסביר שניוטון לא היה רציונליסטי בכלל, והוא גם אומר שהאל שניוטון האמין בו, הוא בעצם לקח את הרעיונות שלו מהרמב״ם, האל המונותאיסטי הרמב״מי, ממורה נבוכים, ולא למשל מהאל הנוצרי, כי ניוטון היה נוצרי, הוא היה נוצרי. עכשיו, עוד אדם שקנה את הכתבים... הוא היה נוצרי כופר, כאילו... כן, הוא היה נוצרי בזרם שלא האמין בשילוש, אבל הרעיונות שלו הרבה יותר תואמים את הרעיונות של הרמב״ם, מאשר את הרעיונות של הזרם הספציפי הזה, אריאן, אני חושב קראו לזה, שהוא האמין בו. עוד אדם אחר שקנה את הכתבים, זה פרופסור בשם אברהם יהודה, שקנה את הכתבים שלו בענייני יהדות, וניוטון מאוד התעניין ביהדות כמו עוד רבים בתקופה שלו, שקנו היבראיסטים, והוא ניסה, הוא ירד לארצות הברית, ואנחנו מדברים לפני קום המדינה, וניסה יחד עם איינשטיין לעניין בכתבים היהודיים של ניוטון, את האוניברסיטאות החשובות בארצות הברית, והם פשוט סרבו לקבל את הכתבים האלו. פשוט ניסו להתעלם מההיסטוריה, כמו ש... זה סוג של הכחשה עצמית כזאת, ובסופו של דבר, על ארץ דווי תרם אותם לספרייה הלאומית, ובדור האחרון מתחילים להתפרסם מחקרים על הכתבים התיאולוגיים והיהודיים של ניוטון, והמאמר הזה של חוזה פאור זה בדיוק, הוא חלק מהקבוצה הזאת שמנסה להבין את התיאולוגיה של ניוטון, אבל ניוטון היה מאוד לא רציונליסט, ולמשל, הוא חשב שהתוכנית האדריכלית של בית המקדש הראשון והשני משקפת את מה שקורה, אמור לקרות בעולם. הוא חשב למשל את קורבנה... לא הראשון והשני. גם הראשון והשני, הוא ניסה מאוד להבין בדיוק את המידות האדריכליות שלהם. הדגש שלו זה היה על יחזקאל, ואז הוא משווה אחורנית. אוקיי, הוא חשב למשל שקורבן אש התמיד, הכהנים הקריבו אותו והם עמדו מסביב לאש, כמו שהכוכבים עומדים מסביב לשמש, וככה הם הורידו את השפע לעולם, כל מיני רעיונות שהם ממש בלתי רציונליסטים בעליל. וזה לכן יהיה מתאים פשוט לחשוב, כשהסברנו שניוטון הוא הכניס מידה של אי-רציונליזם למדע, לראות האם גם ליהדות ולעמדה של האל המונותאיסטי הרמב״מי, כמו שקיינס אמר, האם זה השפיע עליו. עכשיו צריך להגיד, להסביר ככה באופן כללי מה מתכוון שאומר השפעה רעיונית. אני לא חושב שניוטון למד את הרמב״ם ואז חשב על כוח הכבידה. אני לא חושב את זה. זאת אומרת, בדרך כלל שמדברים על השפעה רעיונית, לא מתכוונים במובן הזה.
נגיד, למשל, אנחנו לוקחים השפעה של קארל מרקס, מי השפיע עליו, אז אצלו אנחנו כן יכולים להגיד שקארל מרקס לקח את הגל ושינה את מה שהוא אמר. אנחנו יודעים שקארל מרקס למד את הגל, אנחנו יודעים שהוא היה שייך לקבוצה שחשבה שצריך להבין, לקחת את הרעיונות מהגל ולשנות אותם, ובאמת זה מה שהוא עשה. אז מאוד ברור להגיד שהגל היה השפעה מאוד גדולה על קארל מרקס. אבל בדרך כלל שאנחנו אומרים שאיזה רעיון השפיע על מישהו, זה לא השפעה כזאת חדה וברורה, אלא אנחנו אומרים, הוא הכיר את הרעיון, אנחנו מוצאים שהוא השתמש בו, שזה קשור למה שהוא אמר, ולכן הייתה איזושהי השפעה. וזה מה שאני אנסה לטעון, שהייתה השפעה כנראה לרעיונות של הרמב״ם במורה נבוכים, על החוקים של ניוטון במובן הזה, שהייתה איזושהי השפעה. ובמאמר הזה של חוזה פאור, ראיתם שהוא אומר שניוטון קודם כל היה לו בספרייה את משנה תורה לרמב״ם, חלקים משנה תורה לרמב״ם בלטינית, ושהרעיונות ממורה נבוכים על שבעצם למדנו בפגישה הקודמת, על מה אנחנו יודעים, מה אנחנו יכולים להגיד על הקדוש ברוך הוא, ומה אנחנו לא יכולים להגיד. אנחנו יכולים להגיד שאין לו גוף, אבל אנחנו לא יכולים להגיד שאנחנו באמת מבינים מה הוא, אין לנו מושג מהי המהות שלו, אין לנו מושג מה, איך הוא יכול גם להשגיח על ה, גם לדעת הכל מראש, וגם יש לנו בחירה חופשית, כי השכל שלנו מוגבל. הרעיונות האלו זה בדיוק הרעיונות שניוטון הכיר והשתמש בהם. ומה שאני אנסה להראות, שהרעיון הזה של הרמב״ם ששילב בין רציונליזם לאי-רציונליזם, השפיע על ניוטון בכוח הכבידה שלו, בתיאוריה שלו על כוח הכבידה. והאמת שניוטון עצמו עושה את הקישור הזה. קודם ראינו איך ניוטון מסביר, מגן על עצמו מהספר אופטיקה, שהוא מסביר מה ההבדל בינו לבין האריסטוטלים. עכשיו, אופטיקה, אני חושב, אם אני זוכר נכון, בשקף שם זה היה ב-1704, אז 10 שנים ביחד אחר כך הוא מוציא מהדורה שנייה של הספר העיקרי שלו, הפרינקיפיה, ושמה הוא מוסיף בסוף הספר מין נספח כזה עיון, שזה מה ששלחתי לכם, המקור הראשון ששלחתי, אם קראתם את זה, זה באמת משהו שעוסק בתורת האלוהות, זה נראה כאילו קטע ממורה נבוכים באמת. וזה לא ברור מה פתאום ניוטון הכניס את הקטע הזה בסוף ספר שהוא כולו מתמטיקה ופיזיקה. אבל ניוטון לא הכניס אותו סתם, הוא הכניס אותו כמענה לביקורת נגד השיטה שלו בכוח הכבידה. עכשיו, אני ככה, בתרגום חופשי אקריא כמה קטעים, ונסביר איך ניוטון עצמו עושה את הקישור הזה. הוא בעצם מסביר על האמונה שלו באל, והוא אומר, ישות זאת שולטת בכל, היא לא רק נשמת עולם, אלא היא גם אדון העולם, ולכן היא ראויה לעיקרי השליט האוניברסלי. משלטון האמת שלו נובע שלא האמת היא ישות חיה, תבונית, בעלת עוצמה, נובע שהוא עילאי, הוא כליל השלמות, הוא נצחי ואינסופי, כל יכול ויודע כל, משכון נמשך מנצח לנצח, נוכחותו מאינסוף לאינסוף. למרות שהוא קיים בכל מקום, הוא לא סובל מהתנועה של הגופים, זאת אומרת, הדברים החומרים יכולים לזוז בעולם, הוא רואה, שומע וחש את הכל, אך לא באופן אנושי וגופני, אלא באופן בלתי ידוע לנו, שכן הוא למעלה מהבנתנו. אין לו גוף, אין לו דמות הגוף, ולכן לא ניתן לראות אותו, לשמוע אותו, לגוע בו. יש לנו מושג מהתכונותיו, אבל לא שומת של מושג לגבי מצאו, או היסודו, או מהותו האמיתית. עד פה בעצם דיבר על הקדוש ברוך הוא, ובעצם נתן לנו איזה תיאור, שזה מה שקורה קיינס, אל הרמב״מי. זאת אומרת, אנחנו יודעים, אנחנו לא יכולים, אנחנו יודעים שאין לו גוף ואין לו דמות הגוף, אנחנו יודעים שהוא רואה את העולם ומשגיח על העולם, אבל אנחנו לא באמת מבינים איך הוא עושה את זה, אנחנו לא באמת מבינים מה הוא באמת. ואז פתאום עובר לפיזיקה. בגופים, אנחנו רואים רק את צורותיהם ואת ציבם, שומעים את כולם, נוגעים בשטחם החיצוני ומריחים את ריחם, במילים אחרות, התופעות, המדידות, החמצם הפנימי, המהות שלהם איננו ניתן לידיעה. לא על ידי חושנו ולא באופן מחשבתי. מהותה של אל ידועה לנו עוד הרבה פחות מכך. כן, הוא שוב פעם חוזר לאל. אבל באופן אל גורם לאל שהוא רואה, מדבר, צוחק, אוהב, כי כל רעיונות, רעיונותינו לגבי אל נלקחים בדרכם של בני האדם, שרש ביניהם דמיון כלשהו. זאת באשר לאל. הדיון הנובע מהתופעות של הדברים, שייך לפילוסופת הטבע, למדע, לפיזיקה, כן, המדידות של הדברים. כך, אנו הסברנו את התופעות הנצפות של השמיים, שהכוכבים מקיפים את השמש, של הים, זאת אומרת, הגאות והשם, באמצעות כוח הכבידה. אולם לא הצגנו הגורם לכוח זה. זאת אומרת, אנחנו הבנו את הטבע כמו שאנחנו מבינים את האל, כמו שהאל אנחנו יכולים לדעת עליו דברים ולא לדעת עליו, ואנחנו מתייחסים לידע הזה בשיא הרצינות,
אותו דבר, אנחנו בכוח הכבידה יכולים להבין את, את הטבע וגם לא להבין אותו, ולדבר על משהו שאנחנו לא מבינים בעצם, ולהתייחס לזה בתור ידע מאוד מאוד רציני. זאת אומרת, ניוטון לוקח מהתיאולוגיה הגנה, שאני חושב שהיא לא רק הגנה, אני חושב שהיא גם באמת, זה היה בשביל הוכחה שזה ידע רציני, לזה שאפשר לדבר על משהו שלא מבינים אותו. וזה בעיניי סוג של דו-שיח שיש בין דעת למדע. כי צריך לזכור שבעצם ניוטון לוקח פה רעיון של הרמב״ם, והרמב״ם אומר את הרעיון הזה כמענה לביקורת של אריסטו. אולי אפשר להביא... אוקיי, אני לא אביא את זה. בעצם, מה ניוטון לוקח ממורה נבוכים? יש חומר שאנחנו יודעים עליו משהו, אבל לא עליו עצמו. אל שיודעים עליו משהו, אבל לא עליו עצמו. אנו יודעים שיש להן ראייה, שמיעה, ידיעה, אבל הם נשגבים מבינתנו. אותו דבר, האל נוצחי אינסופי, והוא מעבר להשגתנו. אוקיי, כן, אני אביא את הראש שיש לי את הקטע הזה, חשבתי שאין לי. אפשר להביא פה קטע ממורה נבוכים, שהוא עושה את ההשוואה הזאת באופן מאוד מעניין, בכיוון ההפוך. הרמב״ם, אם אנחנו זוכרים מהפגישה הקודמת, בעצם הסביר שאנחנו על השמיים לא יודעים כמו שאנחנו יודעים על הארץ. זאת אומרת, הידע שלנו לגבי השמיים הוא מוגבל. מה שקורה מתחת לירח אנחנו מבינים טוב, אבל הידע שלנו לגבי השמיים הוא מוגבל. והרמב״ם משתמש בדוגמה הזאת כדי להסביר איך אנחנו לא יכולים להבין את האל. איך אנחנו יכולים להגיד על הקדוש ברוך הוא רק תארים שליליים, רק מה הוא לא, ולא תארים חיובים. לא יכולים להגיד באמת מה הוא כן. יכולים להגיד שהוא לא רשע, אבל להגיד שהוא צדיק, זה לא באמת, אנחנו לא באמת יכולים להבין מה זה הקדוש ברוך הוא צדיק. והוא אומר ככה, דע כי תיאור האל יתעלה בשלילות הוא התיאור הנכון. אשר אין בו כלום, יהיה דיוק ואין בו חיסרון לגבי האל, בכלל בשום מצב. אפילו תיאורו בגדים חיובים, יש בו משום שיתוף וחיסרון. ואז הוא מביא את הדוגמה של השמיים, ואתה המעיין בספר זה, יודע שאת השמיים האלה, שהם גוף נע, מדדנו, אנחנו יכולים לדעות אותם, אנחנו יכולים להכיר את התופעות שלהם, מדדנו בטפחים ובעמות, ידיעות לנו עמידות של חלקים מהם ורוב תנועותיהם, אך שכלנו חסרי עונים לגמרי מלהשיג את מהותם. זאת אף על פי שאנו יודעים בהכרח שהם בעלי חומר וצורה, כן, כמו התפיסה האריסטוטלית, אבל מה, החומר שלהם הוא לא כמו החומר הזה שבאנו, אלא זה מין חומר רוחני זך, לכן אין אנחנו יכולים לתאר אותם אלא בשמות לא מובנים ולא בקביעה חיובית מובנת. כן, לכן... שהרינו אומרים שהשמיים לא קלים, לא כבדים, לא נפעלים, ולכן הם מקבלים רושם, אין להם טעם ולא ריח, אנחנו לא יודעים, כל הדבת ידיעתנו את החומר ההוא. אנחנו לא יודעים להגיד מה זה השמיים הם כן, אנחנו רק יכולים להגיד מה הם לא. על אחת כמה וכמה, כיצד יהיה מצב שכלנו, כאשר הם יבקשו להשיג את הבלתי חומרי, הפשוט בתכלית הפשטות, מחויב המציאות, זאת אומרת, את הקדוש ברוך הוא. ברור שגם את הקדוש ברוך הוא, אנחנו יכולים רק להגיד באמצעות היבטים מה הוא לא. אז בעצם אפשר... לראות את כל הנושא, את כל מאריסטו עד ניוטון ודרך הרמב״ם כסוג של איזשהו דו-שיח בין הרציונליזם לאי רציונליזם, בין הדת למדע. אריסטו התחיל בזה שהוא הציג עמדה רציונליסטית, מאמין בכוח ההיגיון, ולכן הוא אומר שיש אל ואין לו גוף והעולם הוא קדמון ואנחנו מסוגלים להבין את העולם. הרמב״ם, כמו שהסברנו בפעם הקודמת, הוא בא להתווכח איתו ומכניס מידה של אי רציונליזם. ואז הוא אומר, אנחנו לא יכולים להבין את השמיים. וכמו שאנחנו לא יכולים להבין את השמיים, אנחנו לא יכולים להבין את האל. כמו שאנחנו יכולים להגיד שהשמיים, מה הם לא, אנחנו יכולים להגיד על האל, מה הוא לא, שאין לו גוף. כמו שאנחנו לא יכולים להבין אותם עד הסוף, אנחנו גם יכולים לדחות את הקדמות, כי אנחנו לא מבינים דברים עד הסוף. וזה הסברתי בפעם הקודמת. בא ניוטון ואומר, כמו שידיעת האל נחשבת ידיעה, למרות שהיא חלקית, אותו דבר אנחנו נתייחס לחומר שזה ידיעה, למרות שזה חלקי. ומבחינתי, הדו-שיח הזה זה דוגמה לקונפליקט כהשפעה, כי כל הדיון הזה בין אריסטו לבין הרמב״ם הוא מבוסס על קונפליקט. הקונפליקט הזה הוא קונפליקט שמפריק גם את הדת וגם את המדע, כמו שאנחנו רואים אצל ניוטון. וזה, מבחינה הזאת, זה יכול להיות בין שבילנו סוג של השראה לקונפליקטים שיש היום בין דת ומדע. ובזה מסתיים הפרק הזה של ההרצאה. אני מבקש רק להעיר הערה אחת, באחד מהפגישות שלנו הבאתי את הוויכוח של הרמב״ם עם גלנוס, ואני חושב ששם הדברים אפילו יותר קרובים לרעיון של ניוטון, כי שם הוא מדבר על תכונות החומר, שבגלל האמונה בקדוש ברוך הוא אנחנו באמת לא מכירים את תכונות החומר. והשאלה היא מתי יכול להפך לנחש. אז הוא אומר שמתי יכול להפך לנחש, זה שגלנוס אמר שמתי יכול להפך לנחש, כי הוא חשב שהוא מבין את החומר.
ואז הוא קבע קטגורית שמטה לא יכול להפך לנחש. אבל אנחנו שמאמינים בקדוש ברוך הוא, אנחנו יודעים שאפילו את החומר אנחנו לא מבינים. אוקיי, אז... אוריה, אתה מתכנן פעם הבא לדבר על הנפקמינות של זה ליהדות, או שאתה בזה סוגר? אני בזה סוגר, נראה לי שזה שתי הרצאות, זה די ויותר, וגם... הנושא שלי, איך... כן, אז... בוא ניתן לעוד אנשים לדבר. זהו. אבל אני רוצה לשמוע אותך מגיב, כאילו. מה זה? אני אראה איזה תגובות אני משיג, ואנחנו גם מעלים את החומר הזה שאנחנו דיברנו היום, אנחנו מעלים אותו לאתר של סוגיה, ואנשים יקבלו את הגישה לזה, מי שמשתתף, מה שאני חושב שלפעם הבא, גם אנחנו נתחיל עם נושא חדש, אבל גם אנחנו נבקש מהרב שבתאי לתת את המהלך של המהר"ל, שאני חושב שהוא מאוד חשוב פה, וגם אנחנו... אין לי ספק שהמהר"ל הוא לפני ניוטון, אבל הוא ממש... לא, אבל כמהלך, כאילו, כסוג מאוד מאוד חשוב של שיווק. במקביל, אני רק אגיד הודעה, אני הולך לשלוח... לא, של שלוף, של טיפול ברציונליזם. לא, לא שומעים. יש קצת כבר בעיה בתקשורת. אני גם הולך לשלוח לכולם הודעה שחלקה כבר שלחתי במייל, אני הולך לשלוח מסודר לגבי הזדמנויות שיש לנו בשביל בוגרי ניצוצות שחר לתת הרצאות לנציגי התוכנית. או כנציגים של עצמם, אבל זה יותר בפרטי אחד על אחד. תודה רבה לכולם, ואני אשלח לכם פרטים בהמשך במייל. תודה רבה, אוריה. ואני אשמח מאוד לשמוע תגובות ביקורתיות וקושיות עליי, זה רק מועיל. אנא תשלחו. תשלחו או ישירות על אוריה או דרכי, אבל תכתבו אותי כדי שאני אוכל לאסוף את זה. טוב. אז זהו, סיימנו. תודה רבה. כן, לילה טוב, תודה רבה. לילה טוב.